מעולה. יופי, אז היום אנחנו הולכים להתחיל נושא חדש, שזה פעולות מרחביות על תמונה, אבל לפני שנתחיל, אני דווקא רוצה לעשות משהו, שנייה, אני אעשה share screen אחר, לא זה, אוקיי. הגיע. אני דווקא רוצה להראות לכם משהו שקושר בין מה שעשינו, הנושא הקודם, שזה פעולות גיאומטריות, לבין מה שאנחנו נעשה עכשיו, שזה פעולות מרחביות. פתחתי כאן תמונה, האפליקציה הזו נקראת XNView, אתם יכולים לראות את זה פה. אתם רואים את העכבר שלי בכלל? כן. XNView זה אפליקציה חינמית, היא מאוד כלילה, והיא עושה הרבה דברים שמספיק טובים, לא, מבחינת עיבוד תמונה, והאמת היא שכמעט כל הדברים שאנחנו נדבר עליהם בקורס, יש אותם פה. סתם אני יכולה להראות לכם נניח, נעשה את זה מהר, כי זה לא מה שתכנתי להראות, אבל כן, אז אני יכולה לשנות את הבהירות של התמונה, ואני יכולה לשנות את הקונטרסט של התמונה, בואו נראה את הקונטרסט מאוד נמוך, אוקיי? ויש לנו גם את הגאמה, אתם זוכרים את הגאמה? הגאמה שהוא משמר את הצבעים שבאמצע, או הופך מאוד כהה או מאוד בהיר את הצבעים שבקצה. אז רק תשוו בין הורדת הברייטנס, הנה תראו, אני מורידה את הברייטנס עם הכפתור של הברייטנס, אז גם הפרצוף, הכל נעשה כהה, ועוד, בואו נחזיר לחזרה, אם אני עושה את הגאמה, אז הסביבה הולכת ומתקהה, אבל הצבעים שבאמצע, הצבעי פרצוף למשל, הבינוניים, נשארים כמו שהם. אז זה, כל הדברים האלה אנחנו כבר דיברנו עליהם בשיעור של הטון מפינג. אז אני רוצה לדבר על דברים שקשורים למה שאנחנו הולכים לעשות, ונתחיל מזה, תסתכלו על, נניח אני אקח את החתיכת תמונה הזו, אוקיי? ואני אגרוף אותה. היא מאוד קטנה, רציתי להראות לכם, אם אני גוללת, אתם רואים את הפיקסלים. למה אני מראה לכם את הפיקסלים? רק כדי להראות לכם שהמידע שלנו מוגבל. אני לא יכולה לראות את הריסים, כי פשוט דגמתי, או התמונה נדגמה, ברזולוציה כזו שאני לא מצליחה לראות את הריסים. בעצם דגמנו מתחת לנייקוויסט, כן? אז יופי. אז אני יודעת שהדאטה מוגבל, אבל בואו ניקח כאן איזושהי חתיכת חלון, את הבתים האלה, אוקיי? הם מאוד מאוד קטנים. אני רוצה להגדיל אותם. עכשיו, אם אני מגדילה, פעולה Geometric Operation, נניח בואו נגדיל את זה פי 4. אז אתם רואים שקיבלנו מין קוביות כאלה, בדיוק כמו שדיברנו בשיעור, אפילו יש לנו פה את הזיגזגים, אתם רואים את הזיגזגים האלכסוניים פה? אתם צריכים לראות את זה במסכים אצלכם? רואים. כן. יופי. אז זה באמת הגדלה, אם ראיתם מה עשיתי, השתמשתי ב-nearest neighbor, נכון? אז בואו נחזור חזרה, ובואו ננסה להגדיל את זה במשהו אחר. במקום nearest neighbor, בואו נשתמש ב-bilinear, כן? שוב, את הכל הייתי יכולה לעשות במטלאב, אבל פשוט כאן זה נגיש לי. אופס, כבר אין לנו את הזיגזגים, אבל אנחנו רואים שהתמונה מטושטשת. בפרט אנחנו לא רואים את הפרטים פה בעצים. אנחנו יכולים לעשות עוד צעד, שזה, בואו נגדיל את זה יש לנו פה קיוביק, ואתם יכולים לראות שיש כאן הרבה מגוון מאוד גדול של כל מיני שיטות אינטרפולציה. אוקיי, אז גם פה קיבלנו תמונה מטושטשת, אמנם היא חלקה ונעימה, אבל היא מטושטשת. וזה מביא אותנו בעצם לשיעור הזה. השיעור שלנו עוסק בהאם אני יכולה לעשות משהו עם זה, האם אני יכולה באיזושהי צורה לחדד את זה. או בכלל, ההתעסקות עם טשטוש וחידוד, הכל נכנס לתוך האופרציות שאנחנו נפעל היום על תמונה, שאלה אופרציות מרחביות. אוקיי? אז ככה אנחנו הולכים לקשור את העולם של הפעולות הגיאומטריות, למשל הגדלה, היא מביאה לנו תמונה מטושטשת, והשאלה אם אני יכולה לחדד אותה באיזושהי צורה, או להביא אותה למצב קצת יותר טוב. ובכלל אתם תראו בשיעור שאנחנו נעבוד על כל מיני קלקולים של התמונה, זה לאו דווקא טשטוש, גם יכול להיות רעשים אחרים, ואנחנו נרצה לתקן אותם. Okay? אז בואו נחזור חזרה למצגת שלנו, ונתחיל לדבר על Spatial Operations. Okay?
יפה. ה-Spatial Operations היא פעולה שהיא פועלת על הפיקסלים, בדומה ל-Point Operation, כל פיקסל שאני יושבת עליו, אני מסתכלת על הצבע שלו, אני הולכת לשנות את הצבע שלו לצבע חדש. אממה, במקום להסתכל רק על הצבע שלו, אני הולכת להסתכל על הצבעים של כל השכנים שלו. לפי השכנים ולפי הצבע שלו, אני אחליט איזה צבע חדש הוא יקבל. ואתם יכולים לראות פה שהצבע החדש במקום XY, במה הוא תלוי? הוא איזושהי פונקציה M של כל הצבעים בקורדינטות IJ, ש-IJ הם שכנים של XY. מה זה שכנות? אנחנו נצטרך להגדיר. מה הפעולה M? נצטרך להגדיר. אבל זה פותח בפנינו משפחה חדשה וגדולה של פעולות שאנחנו יכולים לעשות על תמונה. כאן למעלה אתם יכולים לראות דוגמה קלאסית של שימוש של Spatial Operations, של ניקוי רעשים, ואנחנו מיד נתחיל לדבר על זה, אבל אתם יכולים להבין למה פעולה מרחבית היא חשובה, למה אנחנו צריכים פעולה מרחבית כדי לנקות רעשים כאלה. הרי אם הייתי עושה Point Operation, אז הלבן של נקודת רעש, שעכשיו אני יושבת עליה עם העכבר, והלבן של הכלב הזה פה, יקבל את אותה מיפוי, כי כשאני ממפת דרגות אפור, אני לא יודעת מאיפה הדרגות אפור האלה הגיעו. מצד שני, אם אנחנו מסתכלים על הרעש, על הנקודות לבנות האלה, אנחנו בעין רואים שזה רעש, למה? כי זה חריג מהסביבה שלו. אז אם זה חריג מהסביבה, אז זה מאוד אינטואיטיבי שניתוח של הסביבה יגיד לנו אם הנקודה הזו היא רעש או לא, ונטפל בה בהתאם. Okay? אז מכאן בא הרעיון ש-Spatial Operations באמת עובד טוב על לנקות כל מיני דברים בתמונה, רעשים בתמונה. אז איך הדבר בעצם עובד? אנחנו בדרך כלל מגדירים איזושהי סביבה. כשאני מגדירה סביבה, אני צריכה להגיד איפה הפיקסל יחסית לסביבה הזו. אז למשל, אנחנו ננהג לסמן בעיגול את הפיקסל, שסביבו אנחנו מגדירים את הסביבה. אז זה הפיקסל, והסביבה תהיה סימטרית מסביבו, במקרה הזה 3×3. עכשיו שוב, הסביבה יכולה להיות מה שאנחנו רוצים, בדרך כלל אנחנו בוחרים אותה להיות סימטרית, כי על פניו אין שום סיבה שניקח אינפורמציה מצד ימין לפיקסל יותר מאשר מצד שמאל, אבל מותר לנו לעשות את זה אם נרצה. התהליך של האופרציות שאנחנו נעשה זה לעבור פיקסל פיקסל על כל פיקסל בתמונה, ובכל פיקסל אני מסתכלת על הסביבה שאת הגודל שלה כבר הגדרתי, ואני מחליטה על הפיקסל שבאמצע לאיזה צבע אני אחליף אותו לפי איזושהי אופרציה על הערכים שמצאתי בסביבה. אז בואו נראה את הדוגמה הכי פשוטה. אנחנו נעבוד על פילטרים או אופרטורים שעושים מינימום או מקסימום. לכל פיקסל אני מסתכלת על השכנים, אני מוציאה את כל הפיקסלים, כולל אותי, ומחליפה אותו עם הערך המינימלי של הסביבה שלי, או עם הערך המקסימלי של הסביבה שלי. וזה אנחנו קוראים min או max filters. אז הנה ההגדרה. המין פילטר לוקח את כל הפיקסלים, המין פילטר מחזיר צבע חדש XY, שהוא המינימום מבין כל הערכים שיש לי בקורדינטות MN, כש-MN הם שכנים של XY. וכנ"ל לגבי המקסימום פילטר. אז בואו נראה איך זה פועל על התמונה. אז יש לנו, אז לפני שאנחנו פועלים על התמונה, אני רוצה להכיר לכם רעש. כשאנחנו אומרים רעש בתמונה, אנחנו מתכוונים לאיזשהו קלקול או לכלוך בתמונה, ולאורך הקורס אתם תכירו כל מיני סוגים של רעש. זה רעש, פה בצד ימין, אתם יכולים לראות, הוא נקרא רעש מלח פלפל. למה הוא נקרא מלח פלפל? מישהו רוצה לנחש? כי זה נורא קשה לנחש. אז נראה כאילו מישהו זרה מלח ופלפל על התמונה. מה שקורה, אנחנו מגרילים מספר מסוים של פיקסלים, חלקם אני מעבירה ל-0, שחור, וחלקם אני מעבירה ל-255, שהוא לבן. אז יש לנו פרמטר לרעש, כאן הפרמטר הוא P, אז ו-P הוא מספר בין 0 ל-1, אז נניח P זה עשירית, אז 1 מינוס P, זאת אומרת 90% מהפיקסלים אני משאירה אותם כמו שהם, ו10% מתחלקים חצי-חצי, חלקם יעברו ל-255 וחלקם ל-0. ככל ש-P יגדל, הרעש יהיה יותר ויותר צפוף בתמונה. הגרלה היא הגרלה יוניפורמית על פני הפיקסלים האלה. זה רעש מלח פלפל.
עכשיו המטרה שלנו לנקות את התמונה. זאת אומרת, לקחתי תמונה, הוספתי לה מלח פלפל, אבל האתגר שלנו זה איך לנקות אותה חזרה ולקבל את התמונה המקורית. אז אנחנו נשתמש באותן פעולות מין ומקס. רגע, לפני שאני הולכת אחורה, אני אשתמש באותן פעולות מין ומקס. מה אתם חושבים שיקרה שאני מבצעת פעולת מין על הנקודה הלבנה שאני עכשיו יושבת עליה? אתם רואים את הנקודת, לא יודע אם אתם רואים, את הנקודת רעש הלבנה שיושבת פה בשיער. מה יקרה אם אני אפעיל פונקציית מין על כל התמונה? מה יקרה ספציפית לפיקסל הזה? לא יקרה לו כלום. לא יקרה לו כלום, זו אופציה אחת. איזה עוד אופציה יש לכם? הוא יקבל את השחור. כאילו, הוא יקבל את המינימום של כל השכנים. יקבל את המינימום של כל השכנים, שזה השחור, כאילו, הכי כהה שיש בין השכנים. אז נכון, אז הפיקסל הלבן הזה, אני אסתכל על כל הסביבה שלו, ואני אקח את הפיקסל הכי כהה. אני לא יודעת אם זה ממש יהיה שחור, אבל ודאי שהוא יהיה יותר כהה מה-255 הזה, כן? אז הנקודות הלבנות האלה אמורות להיעלם, שאני מבצעת פעולת מין, ולהפך, כשאני עושה מקס, אז נסתכל על איזושהי נקודה שחורה, נניח זו, הסביבה, אני לא יודעת מה יש בה, אבל היא בטח יותר בהירה מהאפס הזה, ולכן הפיקסל הבודד הזה שהוא אפס ייעלם. אז בואו נפעיל על התמונה מינימום. אפשר לשאול שאלה? כן. אם יש איזה פיקסל, קשה לראות פה, אבל אם יש איזה פיקסל שהוא בדיוק בקצה של השיער, מה יקרה לו? כאילו, אני לא יודע, מקרה תיאורטי כאילו. כן, זה לא תיאורטי בכלל, ותכף נראה את התשובה, אוקיי? תכף נסתכל על זה. מצוין. אז הנה הפעלתי פונקציית מין על התמונה ופונקציית מקס על התמונה. בואו נתחיל עם המין, זה סתם אנדנינו. הפעלנו מין על התמונה, באמת כל הנקודות הלבנות נעלמו, הצלחנו להיפטר מכל הנקודות הלבנות, אבל אוי ואבוי, תראו מה קרה לנקודות השחורות. הנה הרעש המקורי, תסתכלו איזה נקודות בודדות שהן שחורות, ופתאום קיבלנו את הגושים הגדולים האלה של השחור. מישהו רוצה לנחש למה זה קרה? הנקודות שקרובות לשחור, אז קיבלו את הצבע שלו. אוקיי, אז מה קרה? יש פיקסל שחור, אבל פיקסל אחד ימינה לו, הוא לא שחור, הוא על צבע הרקע פה, כן? 200. אלא מה? בתוך הסביבה שלו, הפיקסל השחור שהוא רעש, הוא מופיע בסביבה, הוא המינימום, ולכן גם הפיקסל שמיד שכן לפיקסל השחור יקבל צבע שחור. מישהו יכול להגיד לי מה הגודל או הצורה של הפיקסלים השחורים האלה, הגושים השחורים האלה? נקודות בגודל 8x8, או כאילו כמה פיקסלים שיש במרכז ומסביבם. אז בוא נמשיך את מה שאתה אומר. הפיקסלים היו פיקסל אחד בודד. עכשיו הם גדלו לפי הפיקסלים שמסביבם. אז תנסו לחשוב איזה פיקסלים מסביבם, כמה רחוק הפיקסלים מסביבם עדיין מושפעים מהשחור הזה. 3. 3 על 3. כאילו... אתם יודעים מה? בואו ננסה לצייר את זה. 5 על 5. למה 5 על 5? כי יש לך מרחק 2 לשני הכיוונים. זה מעניין לחשוב על זה ככה, אבל בואו נצייר לכם את זה ואתם תראו יותר טוב, ותסלחו לי על איכות הציור שלי, אוקיי? אז כאן יש לי פיקסל שחור, אוקיי? ועכשיו אני עושה, וכל אלה לבנים, ועכשיו אני עושה מינימום. אז ברור שכשאני יושבת פה, הפיקסל הזה הוא מינימום על כל השכנים, הוא יישאר 0. אבל מה קורה כשאני יושבת על הנקודה הזו? כשאני יושבת על הנקודה הזו, טוב, אני עכשיו הולכת לקלקל את התמונה היפה, אנחנו רואים את הסביבה הזו. כן? אז הנה 3 על 3 של הפיקסל הזה, הוא רואה את הפיקסל השחור, ולכן גם הוא יהיה שחור. עכשיו, מה לגביו? גם הוא יהיה שחור. מה לגביו? גם הוא יהיה שחור. נכון? בעצם כל הפיקסלים שמסביבם יהפכו להיות שחורים, אוקיי? עכשיו, מה עם הפיקסל שיושב פה? הפיקסל שיושב פה הוא פיקסל שיושב כאן, הסביבה שלו זה זו. נכון? והנה הפיקסל השחור המקורי. הוא לא רואה אותו. ולכן הוא לא נפגע מהפיקסל הזה. הוא לא נפגע מפיקסל אחר שחור, אבל לא ממנו. לכן, ואפשר לראות שהצורה שתיווצר, הגוש השחור שיווצר, הוא למעשה בדיוק הגודל של השכנות.
בדיוק הגודל שהגדרנו של כל פיקסל. הערה חשובה ששכחתי להגיד, הפעולה שאנחנו עושים, המינימום והמקסימום, אנחנו לא עושים את זה in place. זאת אומרת, כשאני באה ואני בעצם יוצרת תמונה חדשה עם הערכים החדשים של הפיקסלים. זאת אומרת, כשאני מגיעה לפיקסל הזה, אני לא רואה פה את השחורים האלה, אני עדיין רואה את התמונה המקורית הלבנה. אוקיי? זו נקודה חשובה. יש לי שאלה. כן. לשיער, בוא נעזוב את הפלפל ומלח, אבל לשיער שלי, ילדה, אני פשוט לא יכול יודע להבדיל בין התמונות. לשיער קורה משהו? סך הכל, הרי את עוברת לא רק על הפיקסלים שהשתנו, כאילו שהם 0 או 256, את עוברת פיקסל, ואז זאת אומרת שתיאורטית, את גם עושה תמונה יותר כהה, נכון? אני כאילו פשוט קשה לי לראות במוניטור. מצוין. אז מה שמיכאל אומר זה, בואו נניח שאתם רואים את השחורים האלה, בואו עכשיו נגיד שזה התמונה המקורית, במקום שנמחוק את הכל, בואו נניח שזו התמונה המקורית, אולי אני יכולה למחוק חלק מזה? לא יודעת. אני יכולה למחוק, יופי. אז בואו נניח, שזה התמונה המקורית, אוקיי? זה השיער השחור, פה אנחנו רואים גוש שחור, אבל זה השיער, ופה זה הרקע. עכשיו אני עושה פעולת מין. מה קורה לפיקסל האדום הזה? מה קורה לו? הופך לשחור. הופך לשחור. למעשה, כל הפיקסלים שגובלים עם אזור שחור, הופכים להיות שחור. כאילו יש לנו איזושהי התנפחות, איזשהו ריפוד של כל אזור שהוא שחור, בשכבה של עוד פיקסלים שחורים. אז התשובה היא כן, גם הנקודות השחורות הבודדות התנפחו ל3 על 3, וגם כל פיקסל שהוא בקצה של השיער, גם הוא התנפח. זאת אומרת, אם תרצו, הראש שלה גדל בעוד שכבת פיקסלים מסביב. זה נכון. אוקיי. קורה משהו לשיער בפנים? כאילו לשיער השחור בפנים קורה משהו או שלא? כעיקרון קורה, כי כל פיקסל הופך במינימום, ואם הפיקסל הזה הוא 10, השכן שלו היה 7, אז הוא יהפוך להיות 7. בעין קשה לנו לראות את זה, כי הצבעים נורא כהים. אבל אנחנו כן יכולים... רואים את זה טוב בעיניים ובצל מהחולצה. בדיוק. אז תסתכלו על הפס הזה פה בחולצה, בואו נלך טיפה אחורה, אתם רואים את הפסים של את הדוגמה העדינה פה? עכשיו תראו מה קרה לה פה, יש כאן רעש, אבל אתם רואים שהיא התנפחה? כן, ומה קורה להיסטוגרמה? סתם, כאילו, אם זה בכלל מושפעת ממשהו? כן, היא זזה כאילו? תראה, יש יותר פיקסלים כהים, ברור שיש לנו יותר פיקסלים שנשים יותר כהה. לא יכולה להגיד לך בדיוק, כי זה תלוי בגיאומטריה של איפה הפיקסלים הכהים נמצאים. כן, כל הפיקסלים השחורים פה בתוך השיער, הם אולי זזים קצת, אבל לא הרבה. הפיקסלים פה, הפיקסלים שהם בדיוק בגבול של השיער, זזים הרבה. אוקיי. יפה. אז זה קורה, זה התהליך של המינימום. אני מקווה שברור לכם שהתהליך הסימטרי קורה לגבי המקסימום. המקסימום, כל מה שדיברנו על העיגולים השחורים, הגושים השחורים, עכשיו קוראים בגושים הלבנים. אז כל נקודה קיבלה תוספת ריפוד של עוד פיקסלים לבנים סביבה. כן? והפיקסלים השחורים כמובן נעלמו. אז עכשיו השאלה באמת, איך אנחנו בכל זאת מוחקים את השחורים, את הגוש השחור הזה? אולי משהו עם ממוצע. אז ממוצע, עוד לא דיברנו על ממוצע. ממוצע, אני כבר אומרת לכם, יעשה שם מריחה אחת גדולה. אבל תסתכלו מה יש לנו פה בצד ימין. אולי עושים קודם מין ואז עושים מקס? מה יקרה אם אני עכשיו עושה מקס על זה? אוי, אני עכשיו נורא מצטערת שמחקתי את מה שציירתי קודם. קונטרול Z, לא הולך, איזה פסה. אוקיי. מה יקרה אם אני עכשיו עושה מקס על הנקודות האלה? אז טוב, תסלחו לי, אני אצייר שוב, לא הייתי צריכה למחוק. אוקיי, אז עכשיו יש לנו איזשהו גוש שחור גדול. מה זה אמור היה להיות? לא יודעת. אוקיי, אז כל זה שחור, זה תשיעייה שהיא שחורה. עכשיו אני באה ועושה מקס. אז כשאני יושבת על הפיקסל הזה פה, מה יקרה?
אני אראה את החלק הלבן פה, והוא יהפוך להיות לבן. מה יקרה כשאני יושבת פה? הוא רואה את החלק הלבן מסביב, ויהפוך להיות לבן. אז כל הפיקסלים האלה, שהם בקצה, בחלק הקיצוני של הגוש, הם רואים את החלק הלבן, ויהפכו להיות לבן. נכון? מה יקרה לפיקסל האמצעי? מה אתם אומרים? יישאר. כאילו, בתמונה המקורית הוא היה שם ויישאר שם. אז עכשיו אין לי כבר את התמונה המקורית, יש לי את התמונה הזו, ויש לי כאן גוש שחור גדול, שאני יודעת שהוא 3x3 לפחות, אז הפיקסל שיושב פה באמצע, שאני שמה סביבה 3x3, אז המקסימום, זאת אומרת כולם אותו צבע, כולם מאוד כהים, אולי לא כולם אותו צבע, כולם כהים, המקסימום גם כן יישאר כהה, ולכן הפיקסל האמצעי יישאר שם. זאת אומרת, אם אני אעשה מקס על המין, שכבר עשיתי, כל החלק הזה שהתנפח, כל הפיקסלים שהתנפחו סביב השחור וסביב השאר, זאת אומרת, הקליפה של פיקסלים שנוספו סביב כל גוש שחור, בעצם מתקלפת חזרה. אז מה יקרה אם אני... להפעיל פעמיים? מה? להפעיל פעמיים אז? אז קודם כל, אנחנו, שלב ראשון צריכים לחזור למה שהיה לנו קודם. אז אנחנו נעשה מקס על המין, וכמובן הפוך על המקס אנחנו נעשה מין. הנה עשינו את זה. לקחנו את התמונת מין, ועליה הפעלנו מקס. אז הנה קיבלנו חזרה את הפיקסלים השחורים המקוריים שהיו לנו. אני מאוד מקווה שגם השיער, שהפיקסלים שלידו הפכו לשחור גם כן, התקלף חזרה לצבע הרקע. אנחנו יכולים לראות בקישוט של החולצה שחזרנו לפסים השחורים המקוריים, נכון? אבל מה? עדיין נשארנו עם השחורים, ופה נשארנו עם הלבנים. אז עכשיו נעשה מה שלא יודעת מישהו אמר לפני שנייה, כן? אז יש לנו כאן כלי שנקרא מין מקס, זאת אומרת, תקחו את התמונה, תפעילו עליו מין ותפעילו עליו מקס. תורידו את הנקודות הלבנות. הנקודות השחורות כן הם יישארו. ויש לנו כלי שהוא מפעיל קודם מקס ואחר כך מין, והוא מוריד את כל הנקודות השחורות. הנקודות הלבנות נשארות, אבל השחורות נעלמו. אז מה אני רוצה עכשיו? אם אני מסתכלת על התמונה הזו, מה אני רוצה לעשות? זה להוריד את השחורים. יש לי כלי כזה. מה יהיה הכלי הזה? זה בדיוק המין מקס. אז כמו שמישהו אמר, פשוט נעשה את זה פעמיים. ניקח את התמונה שלנו, המורעשת עם מלח פלפל, נעשה עליה מקס מין, מקס מין מוריד את הנקודות השחורות, ומין מקס מוריד לנו את הנקודות הלבנות. והאוקוס פוקוס הורדנו את הכל. Okay? אבל אני עכשיו רק אגדיל קצת את התמונה, אני מקווה שאני אצליח לעשות את זה פה. יצרת בעיות באג'ים שם. זהו. עכשיו תסתכלו, אני אגדיל רגע את התמונה. תסתכלו מה קורה לנו בקצוות של השפות שיש לנו בתמונה. תסתכלו מה יש לנו בעיניים, אתם רואים את הכתמים האלה פה? אתם רואים בפה יש מין, זה לא זיגזג, זה גושים כאלה. תסתכלו, בואו נראה עוד איזה מקום טוב לראות. הנה, אתם רואים פה את הריבועים האלה שפתאום צצו בשפה הזו? ממה זה נבע? זה נבע מזה שהגדלנו והקטנו, אבל לא חזרנו חזרה לתמונה המקורית. כי בעצם קלקלנו את הפיקסלים שהיו שם. אז יהיו סיטואציות שאנחנו נאבד דברים, בייחוד בשפה, כל הפרטים הקטנים ילכו לנו לאיבוד. אני רוצה לראות שתסתכלו עוד דבר, תסתכלו מה קורה, תסתכלו מה קורה על הקישוטים שהיו לנו פה, תסתכלו על המקור, אמנם זה מורעש, אבל אתם רואים שחלק מהקישוטים נעלמו. עכשיו למה הם נעלמו? הם נעלמו כי נקודה, פס כזה דק שחור, כשאני עשיתי מקס, הוא פשוט מחק אותו. ברגע שהוא נמחק, אין סיכוי להחזיר אותו, הוא איננו, אין לי, ברגע שקילפתי שם, או הוספתי שם שכבה של פיקסלים לבנים, אני לא יכולה לקלף אותם חזרה, כי אין לי שם שום מידע שהיה שם פיקסלים שחורים. אז יש לנו ארטיפקט במין מקס הזה, אבל בכל זאת הוא הוריד לנו את הרעשים. וזה אופייני מאוד לכל הפילטרים שאנחנו נעשה, הם עושים משהו טוב, ובדרך כלל יש להם איזשהו ארטיפקט שנשאר בסוף. יפה. שאלות לגבי זה? מעולה. טוב, אני אדלג כאן על הדבר הזה. זה רק כדי לדבר על המורכבות. זה לא כל כך חשוב לנו כיום המורכבות, למרות שהמושג ספרבילי כן חשוב לנו. כשעשיתי מיני מקס על סביבה 3x3,
יש לו איזושהי מורכבות חישוב, ואני יכולה לייעל את זה על ידי זה שאני עושה מין על, במקום על 3 על 3, אני עושה מין על 1 על 3 על פני כל התמונה, ואחרי זה אני עושה מין על 3 על 1 על כל התמונה, ויצא לי אותו דבר. אז אנחנו נעשה את זה בתרגיל, ואנחנו נראה למה זה עובד, אבל זה מושג שהוא חשוב לנו, כי אנחנו נראה את זה בהמשך. ספרבילי אומר שאם יש לי משהו דו-מימדי, אני יכולה לפרק אותו לשתי פעולות, אחד מימדי בכיוון X ואחד מימדי בכיוון Y. אז אנחנו נגיע לזה בהמשך, ומין מקס זה דוגמה של פילטר שאפשר לעשות איתו. anyway, ראינו מין, ראינו מקס פילטר, בואו נדבר על המדיאן פילטר. מדיאן פילטר זה חציון, מאוד, כאילו באותו רוח הדברים של המין מקס, אני לוקחת את הפיקסלים בסביבה שלי, ובמקום לקחת את המינימום או המקסימום, אני מחזירה את החציון. עכשיו, מה זה חציון? חציון בעולם הדיגיטלי זה לקחת את כל המספרים האלה, למיין אותם, ולקחת את אותו אחד, אנחנו כאן 9, אז המקום החמישי, המספר שיושב במקום החמישי, זה החציון. מבחינה מתמטית, החציון מוגדר כאותו מספר, זאת אומרת, באופן אינטואיטיבי, החציון הוא מספר שחצי ממספרים בקבוצה קטנים ממנו וחצי גדולים ממנו. מבחינה מתמטית, זה ההגדרה של חציון. אם אתם זוכרים, דיברנו על מה זה מרכז מסה, שזה היה אותה נקודה שממזערת את ריבועי המרחקים. אז החציון זה אותה נקודה U, שהיא ממזערת לא את ריבועי המרחקים, אלא את סכום הערכים המוחלטים. אז אני לוקחת את כל הקבוצה שלי, של כל הנקודות שיש לי, ואם אני אמדוד את המרחק שלהם מ-U, ואני אקח את ה-U הממזער את הסכום הזה, ה-U הזה הוא יהיה החציון. Okay? אנחנו קוראים לזה שהוא ממזער לא את ה-least mean square, או לא את ריבועי המרחקים, סכום ריבועי המרחקים, אלא את ה-sum of absolute differences, בספרות הם קוראים לזה SAD. Okay? אבל לכאן בעולם הבדיד, אנחנו תכלס מה אנחנו עושים, אנחנו לוקחים את המספרים, ממיינים ולוקחים את החמישי, או לוקחים את האמצעי, תלוי בגודל הסביבה. אז בואו נראה מה החציון יעשה. עכשיו, קודם כל, אינטואיטיבי, מה אומר החציון? כשעשינו מינימום, אז הסתכלנו על הסביבה, ובחרנו את אותה נקודה קיצונית. הנקודה הקיצונית היא מאוד רגישה לרעש, באופן כללי. תמיד, לקחת מינימום או מקסימום זה דבר שהוא מאוד רגיש לרעש. אתם זוכרים שדיברנו על קונטרסט, לקחת קונטרסט, הגדרה של מינימום דרגת אפור למקסימום דרגת אפור, זה משהו מאוד לא יציב, כי אני יכולה לקחת פיקסל אחד, לשים שם 0, והוא ישנה לי את הקונטרסט של כל התמונה תחת ההגדרה הזו. אז גם פה, המינימום ומקסימום זה דבר לא יציב, החציון זה משהו שהוא יותר יציב. מה הוא אומר אינטואיטיבית? הוא בא ואומר, תשמעו, אני מניח שרוב הפיקסלים בסביבה שלי הם איזשהו צבע מסוים, ורק אני, או אולי אני ועוד קצת, לא בצבע הזה. אז אנחנו רוצים לתת לפיקסל הזה את הצבע של הרוב שבסביבה. מה זה רוב שבסביבה? יותר מחצי. אז יותר מחצי זה אומר שאם אני אבחר את החציון, כנראה שהחציון יושב בתוך הגוש הגדול של הצבעים של רוב הפיקסלים בסביבה הזו. אז זה העיקרון האינטואיטיבי של החציון. והוא עובד לא רע. אז בואו נסתכל פה. זה התמונה המורעשת עם רעש מלח פלפל, והנה תמונת החציון. תראו כמה פשוט, לא הייתי צריכה לעשות מין, מקס מין וכו' וכו', וישר קיבלתי תמונה נקייה. עכשיו, שוב, למה זה עובד? כשאני מסתכלת על נקודת רעש אחד מסוים, הוא 255, אבל רוב הפיקסלים מסביבו הם 0. ולכן כשאני אסדר את התשיעייה הזו של מספרים לפי סדר, האפסים יעברו את החצי, כי יש הרבה מהם, מעט, אולי הפיקסל הזה, אולי עוד פיקסל יהיה ערך גבוה, והחציון אכן יהיה 0. כנ"ל לגבי הסביבה הבהירה, וכל פיקסל שהוא רוב השכנים הם בהירים, לכן גם החציון יצא בהיר, ואני אחליף אותו בצבע בהיר. עכשיו גם פה, תסתכלו, אתם רואים את הבאגים פה? למה אתם חושבים שיש לי כאן גוש שחור כזה פה? אין מספיק סביבה. כי אין מספיק סביבה, ויחסית יש לי הרבה פיקסלים שחורים, למשל, יש לי פה, לא יודעת, 3 פיקסלים שחורים. 3 פיקסלים שחורים, הסביבה שלי, אני לא גולשת החוצה, אז יש לי 6 פיקסלים בסביבה, אז החציון, כאן אני צריכה להחליט מה יהיה החציון, אז השארתי אותו שחור. כן? אתם יכולים לראות את הגוש הזה פה, הנה הוא פה, הגוש הזה.
עכשיו דברים כאלה קורים, וגם קורים התופעות שראינו קודם. אז בואו נראה את זה פה בדוגמה הזו, כי זה יהיה קצת יותר ברור במקום להגדיל את התמונה. אז הנה יש לי תמונה, זה לא רעש מלח פלפל, זה רעש שהוא שריטות, ואנחנו נפעיל על זה חציון. עכשיו סביר שלכל פיקסל שהוא שריטה, רוב הפיקסלים בסביבה שלו הם פיקסלים שהם רעש, כן? ולכן אני מצפה שרוב הפיקסלים שהם שריטות יקבלו את הצבע של הסביבה שלהם. אז בואו נפעיל 3×3 חציון, אכן הורדנו חלק גדול מהפיקסלים, חלק גדול מהשריטות, אבל נשארו לנו כאן 2 קטנים כאלה. אז מה אתם אומרים? איך אני יכולה לנקות 2 כאלה קטנים? מה אני יכולה לעשות? שוב פעם חציון. להגדיל את החלון. או שוב פעם חציון או להגדיל את החלון, כן. אז שמענו שתי פתרונות. אחד, בואו נפעיל על זה עוד פעם 3×3. נהדר. אופציה אחרת, בואו נפעיל חציון בחלון יותר גדול. 2 אופציות יכולות לעבוד. במקרה הזה יש לנו פה חלון יותר גדול, 5×5, שעושים בו חציון. אבל גם 3×3 פעמיים יכול לעשות את העבודה, כן? שאלה שלי כמובן, האם לעשות חציון 5×5 או חציון 3×3 פעמיים, ייתן לנו את אותה תוצאה. רוצים לנחש? לא. כן, חציון של חציון זה אותו... חציון של חציונים הוא גם חציון. אוקיי, אז מיכאל ונמלי ירדן אמרו כן, רעות אמרה לא, ואנחנו, הזוכה, אנחנו נצהיר על הזוכה בשיעור התרגיל, שאנחנו ננסה להסתכל על זה, אוקיי? אבל שניהם הולכים לעשות אפקט על התמונה. בואו נחזור רגע לתמונה, ותסתכלו על התמונה המקורית, אתם יכולים לראות שהתמונה אפילו יש לה מין פסים כאלה באזור של החלון, הכותרות, יש פה אפילו כתב על לא יודעת, כותרת הזו, ועכשיו כשנעשה 3×3 כבר איבדנו את הפסים האלה, כשנעשה 5×5 בכלל קיבלנו ארטיפקטים כאלה, זה לא תמונה מטושטשת, אוקיי? אתם יכולים לראות שהקווים פה מאוד מאוד חדים, אז אין כאן טשטוש. מה שיש כאן זה בעצם איבדנו פרטים. אתם יכולים לראות שכל הפרטים הקטנים האלה נעלמו, הפסים שהיו פה נעלמו. אפילו כאן... מישהו שואל? רעות? נשאל משהו? סליחה. אם תסתכלו למשל על... ובכלל, יש לנו מין החלקה כזו. תסתכלו על הקצה של הפרחים, של העצים, אתם רואים את הפרטים הקטנים? שאנחנו עושים של שבת. יפה. אנחנו מקבלים ארטיפקטים, ותראו בהגדלה מה קורה לעלים. עכשיו, למה זה קורה? למה זה קורה? כי העלים האלה משתנים מאוד מאוד מהר, והחציון 5×5, הוא יושב באיזושהי נקודה, הוא רואה את כל הסביבה, כשזזתי פיקסל אחד, פחות או יותר ראיתי את אותה סביבה בממוצע. אז החציון הוא פחות או יותר אותו דבר. אז אני מקבלת שטחים שהם די קבועים, די חלקים. ואין שום סיבה שהעלה הבודד הזה, שבולט החוצה פה, שהוא יישמר תחת החציון. ולכן יש לנו ארטיפקטים. עכשיו, הארטיפקטים האלה הם לא תמיד נעימים. זאת אומרת, 5×5 הזה כבר עושה ארטיפקט לא נעים. אנחנו מאבדים הרבה פרטים. אבל מה? הוא ניקה את הרעש מאוד יפה ומאוד מהר. וזה מביא אותנו לפילטר שנקרא פילטר מיצוע, או פילטר, אנחנו נקרא לזה פילטר טשטוש, כי זה בעצם מה שהוא עושה, אבל הוא עושה ממוצע. אז דיברנו על מין, דיברנו על מקס, דיברנו על חציון, ועכשיו אנחנו מדברים על ממוצע. אז שוב, זה די מוגדר היטב, אנחנו רוצים למצוא את הפיקסל, זאת אומרת, אני מסתכלת על סביבה, עושה ממוצע, והערך הממוצע נכנס לתוך הערך של הפיקסל החדש. שימו לב שזה יכול להיות ערך שלא קיים לי בסביבה בכלל, זה ערך חדש, הוא הממוצע. כן? ושוב, הממוצע, דיברנו על זה שהוא ממזער את ריבועי המרחקים. אז בואו נראה, למה לא עובד לי כנראה ששכחתי להוציא שקף פה. אוקיי, זו תמונת רעש מלח פלפל, והנה תמונה שבו מצאתי בחלון 3×3 את התמונה המקורית. אבל מה קרה? תסתכלו מה קרה על הרעשים. אתם רואים שהם עדיין נמצאים פה, רק שהם מרוחים?
זה בדיוק מה שקורה כשאנחנו עושים ממוצע. הצבע, בואו נסתכל סתם על איזשהו פיקסל, נניח ניקח את הפיקסל השחור הזה, כן? אני לא יודעת מה הצבעים מסביבו, אבל הם יותר בהירים. לכן הפיקסל השחור הזה, הרעש השחור הזה, שישבתי עליו, על הכלב, הוא יהיה יותר בהיר. אבל מה? הפיקסל שתכף מימינו, שהוא על אזור בהיר, הוא רואה את הפיקסל רעש, ולכן הוא יתמצע עם הפיקסל רעש, הוא יהפוך להיות טיפה יותר כהה. ולכן אנחנו נקבל שהפיקסל רעש הזה, הוא יורד, זאת אומרת, הוא נעשה יותר בהיר, אבל גם הפיקסלים שמסביבו מקבלים ארטיפקט, הם נעשים בעצם יותר כהים. יש לנו מין ערבוב צבעים כאלה, ולכן הרעש לא נמחק, הוא נשאר פה בצורה מרוחה, הוא פחות ויזואלי, כן? אבל הוא עדיין קיים, כנ"ל לגבי הרעשים הבהירים. אז מה נעשה? בואו נגדיל את חלון הביצוע. סבבה, נגדיל את חלון הביצוע, ובאמת אני רואה שהארטיפקטים של הרעש, שאתם יכולים לראות בראש הכלב, ממש כבר נעלמים. בואו נגדיל עוד יותר, ל7 על 7. סבבה, הורדתי את כל הרעש. רק שאני מקווה שאתם רואים שלא רק שהורדתי את הרעש, הורדתי גם את החדות של התמונה. ולמה זה קורה? באופן טבעי, כשאני עומדת על הפיקסל שהוא מיד שכן של הצבע השחור של השיער, אז כל הפיקסלי שכנים של השיער, הם מתמצאים עם הצבע השחור של השיער, והופכים למין אפור כזה. הצבע השחור שעומד ממש ליד החולצה, בתוך השיער, הוא הופך להיות מין אפור בהיר, אפור כהה יותר, זאת אומרת, הוא שחור שהפך להיות טיפה יותר בהיר. וזה מה שגורם לכך שהפיקסלים שפה בשפה הופכים להיות אפוריים. אפוריים בעין שלנו נותן לנו אינטרפרטציה של תמונה לא חדה. שוב, מה זה תמונה חדה? תמונה חדה זה שיש לנו פיקסל שחור ומיד הוא קופץ לפיקסל לבן. ואם המעבר הוא איטי, אז אנחנו רואים את זה כמטושטש. אולי נצייר את זה כי זו תמונה שעוד תחזור אלינו. תמונה חדה נראית כך. אוקיי? אז יש לנו, זה ציר ה-X, זה דרגות אפור, כהה, פיקסל האחרון כהה, הפיקסל לידו בהיר. זה שפה חדה בתמונה. עכשיו, כשאני נמצאת באזור הזה, ועושה מיצוע, אז הפיקסל הזה מתמצא עם הרבה פיקסלים מימינו, שהם אותו צבע כמוהו, אבל יש לו איזשהו פיקסל אחד או שניים, שהם מאוד מאוד כהים, ולכן הערך שלו ירד נניח לנקודה הזו. והפיקסל שיושב פה, שהוא מתמצא עם הסביבה שלו, הוא נעשה טיפה יותר בהיר, כי הוא מתמצא עם כמה פיקסלים שכבר נמצאים ימינה לו שהם בהירים, אז הוא יקבל את הצבע הזה. אז מה שיצא לנו זה שהפיקסלי, השפה שלנו עכשיו, במקום להיות השיפוע הזה, הוא יהיה שיפוע כזה. סליחה על הציור הלא טוב שלי. יצא בערך. קיבלתי שיפוע שמתפרס על יותר פיקסלים, יש לו ערכים שהם ערכי ביניים בין הכהה לבין הבהיר, כל מיני אפוריים, והפרופיל שלו הוא לא חייב להיות לינארי כזה ישר יפה, אבל הוא בהחלט, הקצב, הגרדיאנט או הנגזרת שלו הרבה פחות תלולה, הוא עולה הרבה יותר לאט. כך אני רואה בעין, האינטרפרטציה של זה בעין, זה שהיא התמונה נראית לי מטושטשת. זה לא אמור להיות הקו האדום שלך, הוא לא אמור להיות מדרגות? הוא יהיה מדרגות כי זה דיגיטלי, אבל ציירתי את זה כאילו בעולם הרציף. אוקיי. כן. זאת אומרת, אם אני אגדיל כאן את התמונה כמו שעשיתי עם ה-X&V קודם, אז אתם תראו את הפיקסלים, ויהיה להם צבעים שהולכים ועולים בדרגות האפור. מהאזור בהיר לאזור הכהה. יפה, אז מה המסקנה? אולי בכל זאת כדאי לעשות פה חציון, בואו נחזור לחציון. אין לי רעש, אין לי טשטוש, יש לי ארטיפקטים אחרים, אבל על פניו התוצאה קצת יותר טובה מהטשטוש. זאת אומרת, הטשטוש יכול להוריד את הרעשים, אבל הארטיפקט שלו, הטשטוש של השפות שאני לא רוצה לטשטש, זה דבר שאנחנו לא כל כך אוהבים. בדרך כלל אנחנו נגיד שעבור רעש מלח פלפל, עדיף להשתמש בפילטר חציון, ולא בפילטר טשטוש. בוא נעצור כאן, כי אנחנו... יש סוג של רעש שהוא ה-average יותר עדיף על median? כן, אנחנו ממש תכף נגיע אליו. לא תכף, עוד מעט נגיע אליו. בסדר? התשובה היא כן. וזה גם כן, אופייני לעיבוד תמונה
יש לנו כל מיני קלקולים של תמונה, יש לנו כל מיני בעיות בתמונה, או מטרות שונות בתמונה, ואנחנו צריכים לראות איזה מהכלים שאנחנו מכירים הכי טוב לפעול על התמונה הזו. אז אתם כבר יודעים הרבה כלים, כן? אנחנו דיברנו על טון מפינג ו-histogram equalization ו-histogram matching, דיברנו על הרבה כלים, ואתם באופן כללי, הרעיון הוא שמסתכלים על התמונה או חושבים מה המטרה שלנו ובוחרים את הכלי שהכי מתאים לפתור את הבעיה. למשל פה, כשאני רואה רעש כזה, אני לא אגיד לכם לטשטש, כי אני יודעת שהטשטוש, צריך טשטוש מאוד מאוד חזק כדי להוריד את הרעש החזק הזה, והארטיפקט יהיה ארטיפקט טשטוש, ואני אגיד לכם, תשתמשו בחציון. אפשר גם מינימקס, כן? אבל חציון זה התשובה. ואני יודעת, אנחנו נשלם עם כל מיני ארטיפקטים, כאן לא כל כך רואים אותם, בקצה של השפות כבר יאבדו את החלקות שלהם. בסדר. סבבה. אז הנה, זה רק כדי להראות לכם שנשארו פה ארטיפקטים. התמונה לא מטושטשת, אבל יש כאן ארטיפקטים. אוקיי. אז מה ראינו? ראינו מינימקס, ראינו מין-מקס, מדיאן וממוצע. עכשיו אני רוצה להכיר לכם את אחד הכלים הבסיסיים והמרכזיים בתחום של עיבוד תמונה, שזה כלי שנקרא קונבולוציה, והוא יוביל אותנו למשפחה שלמה של פעולות, שדרך אגב הממוצע הוא אחד מהם, אוקיי? אבל ברגע שאני מגדירה את הפעולה הזו של קונבולוציה, אני פותחת בפניכם מגוון מאוד גדול של פעולות שאני יכולה לעשות על תמונות, אוקיי? אז בואו נגדיר את הקונבולוציה ונראה מה זה הפעולה הזו. זו פעולה בין שתי תמונות. אז יש לי שתי תמונות, נניח תמונה A ותמונה B. עכשיו בדרך כלל תמונה אחת מהן, נניח ה-B, היא הרבה יותר קטנה מ-A. בעצם, אני רומז לכם, ה-B משמש אותי כסביבה שלי. Okay? כמו הסביבה 3 על 3 שעשינו את החציון ואת הממוצע, אז B יכול להיות 3 על 3 למשל. A זה התמונה שעליה אני רוצה לפעול, אבל כפעולה אני מסתכל על זה באופן סימטרי, יש לי שתי תמונות A ו-B, ואני רוצה לפעול ביניהם, לעשות להם קונבולוציה. אז כתוב כאן, כן, B בדרך כלל הוא קטן, ובדרך כלל אנחנו קוראים לתמונה הקטנה יותר, המסכה, או הקרנל. אני אקרא לזה בדרך כלל המסכה, מאסק. אז הנה, הגדרת הקונבולוציה נמצאת פה למטה, נתחיל במקרה של קונבולוציה עם תמונה חד-ממדית. אז בואו נניח ש-A ו-B הם תמונות חד-ממדיות בדידות, זאת אומרת, זה מין וקטור של פיקסלים. אז אם אני אעשה קונבולוציה, והקונבולוציה מסומנת עם כוכבית, אז A קונבולוציה B זה תמונה שגם היא חד-ממדית, הנה הפרמטר X שלה, וכל X מוגדר לפי מה שכתוב פה. אז בואו ננסה לחקור את זה רגע. לכל X, ערך הפיקסל תמונת תוצאת הקונבולוציה היא מכפלה פנימית בין A לבין B. בין הפיקסלים של A כפול הפיקסלים של B סכום. אלא מה? אם תסתכלו כשאני עושה סכום על כל הפיקסלים ורצה על ה-I, האינדקס של הפיקסלים כדי להכפיל אותם, אתם רואים ש-I גדל כשהוא רץ על A והוא קטן כשהוא רץ על B. זאת אומרת B הוא בעצם משוקף. ואיפה הראשית של B? הראשית של B, אתם יכולים לראות כאן, הוא זז ל-X. זאת אומרת, הנוסחה הזו, מה היא בעצם אומרת? היא אומרת, קחו את B, תניחו אותו, כך שראשית הצירים של B יושב על X, תשקפו אותו, ואז תעשו מכפלה פנימית זה עם זה. תקבל את ערך הפיקסל שאתה יושב עליו. אז במקום להבין את זה מתמטית, בואו נסתכל על דוגמה. אז הנה התמונה A, יש לה 5 פיקסלים, אבל אפשר להתייחס אליה כאילו היא ממשיכה עד אינסוף משני הצדדים. ויש לנו תמונה B, זו התמונה הקטנה, שהיא מן הסתם תהיה מסכה, ולשניהם אני צריכה להגיד את ראשית הצירים. אז ל-A זה פחות חשוב, אז בואו נניח הפיקסל הראשון הוא ראשית הצירים, וב-B, כנהוג, כמו שראינו בסביבה, אני אגדיר את ראשית הצירים להיות פה באמצע. שוב, זה לא חייב להיות, אבל זה אינטואיטיבי הגיוני, כי אני לא רוצה לעשות בייס לשום צד של הפיקסל. אז עכשיו אני רוצה לחשב את הקונבולוציה של A עם B. אז יהיה לי את A, ואני רוצה לבנות את הקונבולוציה A קונבולוציה B. אז מה אני עושה? אני הולכת לכל פיקסל X שווה 1, ושואלת מה הצבע שיחליף את הפיקסל 2 במקרה הזה, שהוא בתוך A. אז מה אנחנו עושים? אני לוקחת את B,
אני מניחה את B כך שהראשית הצירים של B יושב על אותו פיקסל שאני רוצה לחשב. עכשיו אני הופכת את B סביב הציר ה-X, ועושה מכפלה פנימית. אז 1 כפול 3 ועוד 2 כפול 2 ועוד 3 כפול 1, אני אקבל 10. ה-10 זה הערך החדש שייכנס למקום ה-X שווה 1 בתמונת התוצאה. עכשיו בואו נעבור לפיקסל הבא. אז אני מגלישה, גולשת עם המסכה, היא עדיין משוקפת, אבל עכשיו הראשית שלה יושבת על X שווה 2, ושוב עושה מכפלה פנימית, מקבלת 16. וככה אני גולשת על כל הפיקסלים, מחשבת מכפלה פנימית ומחשבת את ערך התוצאה. Okay? אז תשימו לב שזה מאוד דומה למה שעשינו קודם עם הסביבה שלנו, זאת אומרת, ברור שזה spatial operation, כי כל פיקסל מקבל ערך חדש, אז ה-4 הזה הפך ל-22, על פי מה הוא קיבל 22? על פי הסביבה שלו, איך נקבעת הסביבה? היא נקבעת בעצם מהכפלה עם המשקולות האלה, עם ערכי הפיקסלים, זה מסכה, אני אקרא להם משקולות, אבל זה בעצם ערכי פיקסלים, שהם מכפילים לי את הפיקסלים שיש לי בסביבה של אותו X שאותו אני רוצה לחשב. אז אתם רואים שזו פעולה על ערכי הפיקסלים שבסביבה של אותו פיקסל שאני רוצה לחשב. שאלה? שאלה. אני לא כל כך הבנתי בנוסחה בעליונה, כאילו, איפה כתוב ש-B הופך את הסדר? X מינוס I, נניח I שווה ל-0, אז אנחנו לוקחים I של 0. I שווה 0. תעשה, נניח X שווה, נניח אני יושבת על קורדינטה 7, אוקיי? 7, אוקיי. ה-I זה האינדקס שאני רצה עליו כדי לעשות מכפלה פנימית, פיקסל לפיקסל. מ-0 עד 7 או מ-0 עד כל? מינוס פלוס אינסוף. אני הולכת על כל התמונה, אז אם התמונה הסופית, אז מהפיקסל הראשון של התמונה עד הפיקסל האחרון של התמונה. אוקיי. אז ה-I הזה הוא אינדקס שרץ, אבל מה שמעניין זה כש-I הולך מ-0 ל-1, ל-2, ל-3, אז פה הוא הולך מ-0 למינוס 1, למינוס 2, למינוס 3. הבנתי. ולכן יש לי שיקוף. זאת אומרת, שאני רצה מה-X הזה ב-I ועוד 1, כאילו ה-I הוא ועוד 1 ועוד 1, אז B, אני גם כן זזה ימינה, אבל בעצם מבחינת ה-B המקורי, זה כאילו אני רצתי ברוורס. זה השיקוף, אוקיי? זה שיש לי פה את המינוס I, זה השיקוף. זה שאני שמה את עצמי ב-X, זה בעצם הערך X פה. כי תסתכלו, נניח שאני עכשיו עושה מכפלה פיקסל בפיקסל, אז הפיקסל A0 את מי הוא מכפיל? כן? אז I שווה 0, אז אני לוקחת את A במקום ה-0, הוא מכפיל את הערך X. כן? או להפך, סליחה, הוא מכפיל כש-A שווה X, הוא מכפיל את הערך 0 של B. סליחה, זה צריך להיות הפוך. כן? זהו. עוד שאלות? לי שאלה. הביוט תמיד קבוע? היה לי כאן 2 באותו זמן. שאלתי אם ה-B הוא תמיד קבוע. לא, אז ה-B, כמו שה-A זה תמונה כלשהי, גם B זה תמונה כלשהי. בדרך כלל, בקונבולוציה B יהיה מסכה קטנה, הוא לא חייב להיות, אבל בדרך כלל הוא יהיה מסכה קטנה, ולכן הוא יהיה תמונה קטנה, ואני קובעת מה הגודל של התמונה, כמו שאני קבעתי את גודל השכנות שהיה לי עד עכשיו בדוגמאות. רעות, רצית לשאול? הקונבולוציה, איך שלא אומרים את זה, זה אמור להיות כאילו כמו פילטר, כי נגיד כאן היה לנו 3, 4, 5, וזה הפך ל-10, 16, 22, אז כאילו, אם היה רעש, זה מרגיש לי שזה ממש לא נקרא אותו. כאילו, הייתי חושבת אולי לחלק. נכון, את צודקת. זה נוסחה, זה דוגמה סתמית, לכן כתבתי 1, 2, 3, כמובן שברגע שנבקיר את הקונבולוציה, נתחיל לשים שם ערכים שיש להם משמעות. הבנתי, סבבה, תודה. אם אני הבנתי נכון, קונבולוציה אמרת בהתחלה שמשתמשים בה לממוצע. עכשיו, נגיד במקרה הזה, אפשר לעשות שליש, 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 ואז אנחנו כאילו... מצוין, בדיוק. אם היינו לוקחים את B להיות שליש, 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 מה היינו מקבלים פה? את הממוצע של הסביבה, בדיוק. אז אתם רואים שאם אני חכמה ובוחרת את המשקולות פה, איך שאני בוחרת, אני יכולה ליצור כל מיני פילטרים או כל מיני מסכות, כל מיני פעולות, למשל את הממוצע, בדיוק. סבבה.
שאלה שתמיד שואלים אותי, והפעם לא שאלו, אבל אוקיי, מה קורה כשאני מגיעה לפיקסל האחרון, ופתאום הפיקסלים האלה גולשים החוצה? הבי הזה גולש מחוץ לחלון. אז אנחנו צריכים לטפל בזה, ויש 3 סטנדרטים של מה עושים כשמגיעים לקצה של התמונה. אז הנה התמונה A שלנו. אנחנו בכל מקרה מתייחסים אליה כאילו היא אינסופית, כי כשאני גולשת עם סביבה, שנניח 1/3, אז כשאני בפיקסל האחרון אני גולשת החוצה ואני צריכה להתעסק עם זה, אני צריכה להגיד מה אני עושה. הדבר הטבעי וההגיוני ביותר זה ריפוד אפסים, זה גם עדיף. כן? ריפוד אפסים זה אומר שאני פשוט לא, מבחינתי אין שם דאטה, וכשה-1, 2, 3 משוקף, ה-2 יושב פה, ה-1 גולש החוצה, אני מכפילה אותו ב-0. Okay? אז זה הכי פשוט. מה שזה אומר גם זה שהפיקסל האחרון פה הוא מושפע מהאפסים שנמצאים בחוץ. יכול להיות מאוד שהפיקסלים פה בקצה יהיו קצת יותר כהים, כי הם מכניסים לממוצע שלהם את האפסים, או לחישוב שלהם את האפסים שבחוץ. אבל זו שיטה הכי בסיסית. אופציה אחרת זה, בואו נלך דווקא לאחרון, זה לבוא ולהגיד, אוקיי, מה שקורה מעבר לפיקסל האחרון, דומה למה שקורה בפיקסל האחרון. אז אם פה אני 5, אז אחרי גם פיקסל 5. ואחריו יהיה 4, 3, 2, בעצם אני משקפת את התמונה מעבר לתמונה שיוצאת החוצה. יש בזה היגיון, כי מה שקורה מעבר לתמונה, זה צריך להיות משהו די דומה למה שאני נמצאת בו כיום. אז גם פה צריך לזכור שהפיקסלים שבקצה, מקבלים איזשהו ערך שהם מושפעים ממה שקורה בסביבה כאן, אוקיי? והדבר השלישי, או בעצם האופציה השנייה, זה מה שאנחנו קוראים wrap around, או אם תרצו ציקלי. כשאני מסיימת את התמונה, הגעתי לפיקסל האחרון, הפיקסל הבא הוא הפיקסל הראשון שלי, אוקיי? עכשיו זה לא נשמע הגיוני, כי למה שנניח אני פה, יש לי כאן עץ בתמונה, למה שהפיקסל הבא יהיה אותו בית שיש לי בהתחלה, בקצה השני של התמונה, 1,000,000 פיקסלים רחוקים ממני. אז זה לא נשמע הגיוני מבחינת המשך התמונה. אבל הסיבה שיש לנו את זה, זה, אתם תראו כשאנחנו נגיע לטרנספורם פוריה, אתם תראו שטרנספורם פוריה וקונבולוציה מתקשרים אחד לשני, תחת ההנחה שזה סוג ההגדלה. האינטואיציה פה זה שאני לא מוסיפה עוד מידע חדש. אותה תמונה חוזרת עוד פעם ועוד פעם, אז זו אותה תמונה. אז לא הוספתי מידע חדש. אבל אנחנו נבין את זה יותר טוב כשנגיע לפוריה. אוקיי? חגית? כן. אני רק שאני אבין, כאילו, את פשוט מוסיפה, נגיד, בזירו פדינג, מוסיפה 0, ואז עושה מכפלה פנימית של 4, 5, 0 עם 3, 2, 1? בדיוק, בדיוק. וככה בוורפ וגם ברפלקשן. בדיוק, וב-wrap around אני מכפילה אותו לא ב-0, אלא ב-1 הזה. ופה המסכה שלי תוכפל ב-5. כן, כן, זה לא פשוט באותו אופן, כאילו עושים עדיין מכפלה פנימית, פשוט עם הערכים החדשים. בדיוק. אנחנו באופן כללי, גם בקונבולוציה, במובן התיאורטי, אנחנו מסתכלים על התמונות כאילו הן אינסופיות. עכשיו, כיוון שיש לי באמת תמונה סופית, זה מה שיש לי, אז אני צריכה איכשהו להשלים את החסר הזה. אבל באופן מתמטי, התמונות הן אינסופיות בעצם. וגם, שוב, אל תיבהלו מזה שלכיוון השני אני כאילו הולכת לקורדינטות שליליות. אין בעיה, אני עושה את זה בתוך האלגוריתם, בתוך המחשב, אז אין לי בעיה. יהיה לי בעיה אם אני ארצה להציג. אני צריך לחשוב מה אני מציגה. אז באמת, יש כאן שאלה גם מה אני מציגה כאוטפוט. ויש לי 3 אופציות של אוטפוט אפשריות. אופציה אחת אומרת, הכנסתם A לפונקציה, למשל במטלב הקונב 2 זה קונבולוציה דו-ממדית, אם אני מכניסה לה את A, קונבולוציה עם B, היא תחזיר לי אוטפוט שהוא בגודל של A. זאת אומרת, אני אקבל את הפיקסים שפה בקצה, אולי הם מושפעים באפסים, אבל אני אחזיר את אותו גודל A. זה מאוד טבעי לנו, זה רוב הפעמים אנחנו נרצה לעשות את זה, לצערנו זה לא הדיפולט של מטלב, הדיפולט של מטלב זה הפול, כי זה תואם יותר למתמטיקה. אז מה זה פול? פול אומר שהוא מחזיר תמונה יותר גדולה מהתמונה A המקורית, הוא מחזיר גם את הפיקסלים שהם מחוץ למסגרת התמונה, כל עוד שעשיתי את החישוב שלהם, היה לי איזושהי אינפורמציה שבאה מהתמונה המקורית. אז בדוגמה שהיה לנו פה עם ה-B 3 פיקסלים, כשאני יושבת על הפיקסל הזה,
אני מקבלת איזשהו ערך שתלוי עדיין בפיקסל 5 הזה, שהוא חלק מהתמונה, לכן אני צריכה לשמר אותו בפורמט פול. הפיקסל הבא, אם אני יושבת פה, אני כבר לא רואה שום חתיכה של התמונה המקורית, ולכן אני לא מחזירה את זה בפורמט פול. Okay? איפה האינטואיציה פה? הפול הזה אומר, אני לא רוצה לאבד שום מידע מהתמונה, ששום דבר לא ילך לאיבוד. תחשבו על זה כחומר או אנרגיה, אז ה5 הזה, אני לא רוצה לאבד שום דבר ממנו, גם אם הוא מתפזר לי על כמה פיקסלים. אז זה המובן של הפול. וואליד, אנחנו כמעט אף פעם לא משהו. זאת אומרת, מפול, אחר כך נניח לעשות קונבולוציה הפוכה, ואפשר לשחזר תמונה מקורית, ומסיים כבר אי אפשר, כן? כי איבדת משהו. כן, כן, ואינטואיטיבית כן, כן, בדיוק. וגם מוואליד, אותו דבר. הוואליד אומר, תחזיר לי רק משהו שחישבתי רק מפיקסלי התמונה. אם איכשהו יש לי פיקסל שהושפע מהרקע, כמו ה-22 הזה הושפע מהאפס, אל תיתן לי אותו. אנחנו בדרך כלל לא משתמשים בוואליד, אנחנו בדרך כלל משתמשים בסיים, וזה אומר שמבחינת מטלב אני צריכה להגיד לו, בבקשה תחזיר לי סיים ספייס, זה לא עדיף, default to full. יפה. עכשיו... אפשר שאלה על זה? את יכולה רוצה להסביר שוב לגבי פול, כאילו על הקטע של את מי את תכניסי ואת מי לא? כן, אז תראי שהבי הזה, איפה הבי שלי? רגע, איפה הסמן שלי נעלם, רק שנייה. לא מצליחה להשיג את הסמן שלי חזרה. הנה, אוקיי. הבי הזה, כן, הוא כמובן, אני משקפת אותו, ואז הוא מטייל לי על כל פיקסל מכפלה פנימית. פיקסל פה, מכפלה פנימית, פה, מכפלה פנימית. כשאני מגיעה לפה, יש לי עדיין ערך, כן, המכפלה הפנימית היא בין שלושת הפיקסלים האלה. אז ה5 הזה הולך להכפיל את המשקל 3 שיש לי פה, ויחזיר לי 15. אז אני רוצה לכלול אותו בפול, כי חלק מהתמונה, הפיקסל הזה, ישתתף בחישוב שלו. עכשיו בואו נעבור עוד פיקסל אחד ימינה. השלושה, שלושת השכנים שלי שמוגדרים על ידי B, הם מכפילים את שלושת הפיקסלים האלה. אף אחד מהם לא חלק מהתמונה. ולכן האוטפוט שאני אקבל פה זה איזשהו מספר, במקרה זה הולך להיות 0, אבל הוא לא קשור לתמונה המקורית. ולכן אני לא אכלול אותו. אתם יכולים לראות שבריפוד אפסים, כאילו אני יכולה לכלול את זה, זה לא אומר כלום, זה פיקסלי 0, אבל כעיקרון אני לא רוצה להחזיר בפול, להחזיר אינפורמציה שהיא, או יותר נכון אני רוצה להחזיר את הפיקסלים שמחזיקים, קיבלו את החישוב שלהם איכשהו מאיזשהו פיקסל מהתמונה המקורית. לא לאבד שום דבר של האינפורמציה שהיה לי בתוך A. אוקיי? אוקיי, תודה. ובדרך כלל, עד השלב הזה, מישהו שואל אותי, בשביל מה אנחנו צריכים את השיקוף הזה? למה בי צריך להשתקף? למה שלא נשים אותו ישר? אז האמת היא, זה לא השקף הזה, לא נורא. יש לנו כאן כמה דוגמאות קודם, ואז אנחנו נדבר על זה, אוקיי? אז רגע. הנה חידון, אוקיי? אז דיברנו מה זה קונבולוציה, ואני נותן לכם הזדמנות לשאול למה צריך לשקף את B. אז בואו נראה את החידון, אוקיי? היא לוקחת את A, והפונקציה, המסכה שלי B, היא מסכה שאני קוראת לה מסכת הדלטה, או קרוניקר של דלטה, שהוא 0 בכל מקום ו1 ב-x שווה 0. מה אתם חושבים יהיה תוצאת הקונבולוציה? באיזה מוד? מה את לוקחת? פול... ריפוד אפסים. ריפוד אפסים ו... A, פשוט יהיה A. נקבל A. נכון? האמת היא, זה לא כל כך משנה מה... איזה פורמט output, זאת אומרת, בעצם הוא יחזיר לי את A, נכון? זה יהיה משנה ב3, ב2 וב1 זה לא משנה. כן, עכשיו נניח אני לוקחת את הפיקסל, את B, ומכפילה אותו ב2. במקרה הוא היה הדלטה, אז הוא הופך להיות 0.2.0, אבל הכפלתי אותו ב2. מה יקרה לתמונת התוצאה? 2A. 2A, זה סקלרי. 2A, בדיוק, 2A. זאת אומרת, בעצם אנחנו כבר רואים שלא משנה לי מה ה-B היה. אם אני אכפיל אותו ב2, אז בגלל שזה מכפלה פנימית זה משהו לינארי, אז מכפלה פנימית, כל פיקסל, כל משקל של B ב2, גם תוצאת המכפלה הפנימית תוכפל ב2, נכון? אז אנחנו באמת מקבלים פה לכל פיקסל מוכפל ב2. והנה יש לנו כאן את מישהו אמר את זה פעם שעברה, אני לא זוכרת שקר אולי, אתה אמרת את זה, אם אני עושה מה שליש, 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 כפי שאמרנו, ממוצע, בדיוק. אז אתם יכולים לעשות חישוב, הממוצע של 1, 2, 3 זה 2, של 3, 4, 5 זה 4, וכאן זה משנה, נכון, מיכאל אמרת שזה משנה פה, 4, 5 ו-0, אז הממוצע
יהיה 3. אוקיי? אז אנחנו רואים שזה ריפוד אפסים. סבבה, אז אלה דוגמאות. סליחה? כן. אני עד עכשיו לא הבנתי למה צריך את השיקוף של B. גם ככה אנחנו בוחרים, אני חושב, כל מי שרוצה לעשות פעולה על התמונה, הוא בוחר את B. נגיד לעשות ממוצע, לעשות משהו, כאילו כל אחד והבחירה שלו. אז אתה אומר, נבחר את זה להיות סימטרי, אז אני לא צריכה את השיקוף, נכון? כן. בדיוק. האמת היא שאנחנו נראה שיש לנו קצת בהמשך מסכות שהן חייבות להיות לא סימטריות. אנחנו נגיע לזה. אבל כיוון שוב, תלוי מה אני רוצה לעשות, אבל ממוצע למשל יהיה סימטרי. אם אני רוצה איזשהו ממוצע משוקלל, אז יכול להיות שגם כן זה יהיה סימטרי. אבל עוד מעט, זה בטח לא יהיה בשיעור הזה, זה יהיה בשיעור הבא, אנחנו נדבר על מסכות שהן חייבות להיות אסימטריות, ואז השיקוף בא לידי ביטוי. ואני מאוד שמחה שאתה שאלת למה צריך את השיקוף הזה. איזה שאלה במקום. אז בואו נשאל למה צריך את הפליפ הזה של המסכה, של הקונבולוציה. וכדי לראות את זה, אני אעשה את זה, אני אראה לכם דוגמה, אוקיי? אז שוב, בואו נניח שיש לי את המסכה הזו, את התמונה הזו, וזו המסכה. אתם זוכרים שאני יכולה להחליף את התפקידים בין A ל-B, כי הם שתי תמונות, או לפי ההגדרה הקונבולוציה עובדת בין שתי תמונות. זה שבמקרה אחד הוא קטן או גדול, זה לא כל כך משנה. אבל בואו ניקח תמונה הזו ואת התמונה הזו, כן? בואו ניקח את התמונה הזו ואת התמונה הזו, ואני עושה קונבולוציה, אז מה אני אקבל? אולי נתחיל קודם בשורה הזו, אם כבר. אז 1, 2, 3, קונבולוציה עם איבר היחידה של הקונבולוציה, נקבל את התמונה המקורית, נכון? עכשיו נחליף את התפקידים פה, אוקיי? ניקח את התמונה B, נהפוך אותה ל-A, ואת A נהפוך ל-B. ועכשיו בואו נעשה קונבולוציה. הקונבולוציה מוגדרת עם שיקוף. אז 1, 2, 3 הוא הופך להיות בעצם 3, 2, 1, ועכשיו אני מתחילה לגלוש על הפיקסלים ולעשות מכפלה פנימית. עכשיו ברור שכשאני יושבת פה, אז האוטפוט שאני אקבל יהיה 2, נכון? כי ה-2 יושב לי פה. אבל מה יקרה כשאני עומדת פה? כשאני עומדת פה, המסכה היא משוקפת. אז מה המשקל שמכפיל לי את 1? 1, נכון? אז כשאני עומדת פה, תוצאת הקונבולוציה זה 1. כשאני מגיעה לפה, תוצאת הקונבולוציה 2. כשאני מגיעה לפה, תוצאת הקונבולוציה 3, וקיבלתי את התמונה הזו. טוב, נו ברור, כי הרי אמרנו שזה איבר היחידה, נכון? אבל אם אני לא עושה את השיקוף הזה, מה קורה? אז אם אני לוקחת את אותם שתי התמונות ואני לא מבצעת שיקוף, אז כשאני גולשת פה, הפיקסל הזה, שעושה מכפלה פנימית, מכפיל לי את האחד הזה עם 3. וכשאני מגיעה לפה זה 2, וכשאני מגיעה לפה זה 1. אז תראו מה קרה לאוטפוט שלי, 3, 2, 1. זאת אומרת, כשאני לא ביצעתי שיקוף, התמונה שלי לא יצאה אותו דבר כמו שהיא יצאה פה. זאת אומרת, קיבלתי איזשהו שיקוף בתוצאה. מה שרואים מהדוגמה הזה, זה שהסיבה לעשות את השיקוף כדי לקבל קומוטטיביות. בין השורה הראשונה לשורה השנייה החלפתי את התפקידים בין A ל-B, והתוצאה נשארה אותו דבר. למה נשארה אותו דבר? כי היה לי כאן את השיקוף. בלי השיקוף לא היינו מקבלים את אותה תוצאה, והתמונה הייתה משתקפת. Okay? אז הסיבה שיש לנו את השיקוף הזה כדי שקונבולוציה תהיה קומוטטיבית. עכשיו זה נכון שיש עוד, זאת אומרת, יש עוד סיבות שזה יבוא לידי ביטוי, כן? וכמובן, הייתי יכולה פשוט להגדיר, לא, אין שיקוף, ואין קומוטטיביות, סבבה. ואכן, יש לנו כזו פעולה, קוראים לה לא קונבולוציה, אלא קוראים לה קורולציה. והאמת היא, הייתי יכולה להתחיל את כל השיעור הזה ולהגיד, הנה קורולציה, שהיא פשוט, יש לי איזושהי מסכה, והיא גולשת על התמונה, כל פעם מכפלה פנימית ומוציאה את התוצאה. אז והייתי יכולה להתחיל בזה, ואז לעבור לקונבולוציה. אבל כיוון שקונבולוציה היא באמת החשובה, וקורולציה אנחנו משתמשים בה, אבל היא פחות במרכז, היא בדיוק כמו קונבולוציה, אתם יכולים לראות רק הסימן שלה זה עיגול ולא כוכב, והיא עושה מכפלה פנימית עם B, אבל שלא עבר שיקוף. אתם זוכרים, קודם היה לנו X מינוס I, עכשיו יש לנו I מינוס X, זה בדיוק השיקוף. אז ה-A ו-B מוכפלים פיקסל בפיקסל בלי השיקוף של B. וזה עובד, אנחנו יכולים להשתמש בזה, זה כלי, אבל אין שם את הקומוטטיביות. Okay?
אז בעצם קיבלתם עכשיו ביד שתי פעולות, את הקונבולוציה ואת הקורולציה. אבל אנחנו נמשיך ונדבר על קונבולוציה. אז דיברנו על קונבולוציה בחד מימד, באופן הבדיד, אבל אני אהיה הוגנת ואני אהיה כנה, ונגיד שכשהמציאו את הקונבולוציה וכשדיברו על הקונבולוציה, לא דיברו על זה בעולם הבדיד, אלא דיברו עליו בעולם הרציף. עכשיו, בעולם הרציף זה אומר שיש לי תמונה, במקרה הזה עדיין חד-ממדית רציפה, תמונה F ותמונה G, ותוצאת הקונבולוציה של שתי תמונות חד-ממדיות רציפות היא תמונה חד-ממדית רציפה. לכל X, ערך הפיקסל או ערך הפונקציה במקום X בתמונת הקונבולוציה מתקבלת כמכפלה פנימית בין F ו-G, הפונקציות הרציפות, כך ש-G משוקפת, כן, X פלוס A, והמרכז של הקורדינטת האפס שלה יושב בדיוק על נקודה X. בדיוק מה שעשינו קודם, רק שבמקום סיגמה, במקום ש-F ו-G יהיו רציפים, היו בדידים קודם, והיה לנו כאן סיגמה במקום אינטגרל. אז סך הכל זה אותו דבר, וגם הפעולה היא אותו דבר. אז בואו נסתכל על שתי פונקציות, אוקיי? יש לנו פונקציה F ופונקציה G, ואני ארצה לעשות ביניהם קונבולוציה. אז מה אני צריך לעשות? אני צריך לקחת את G, לשקף אותו סביב ציר ה-X, כן? אז הוא יהיה בעצם מלבן כזה, ואז לגלוש איתו לאורך התמונה, ולכל קואורדינטה, עכשיו זה לא משהו רציף, זה משהו רציף, אז אין לי קואורדינטור, לכל X שתיתנו לי, אני עושה את המכפלה פנימית ביניהם. בעצם אנחנו יכולים לראות, רגע, אני חושבת שיש לי כאן תמונה, כן. אני מתחילה לגלוש לאורך ציר ה-X, וכל פעם אני עושה מכפלה פנימית בין שתי הפונקציות. עכשיו, מה זה מכפלה פנימית בין שתי פונקציות? הפונקציה, הן בעצם פונקציות שהכל 0, חוץ מחלון קטן בין 0 ל-1, שהן לא 0. אז המכפלה הפנימית בין שתי פונקציות רציפות, הן 0 בכל מקום, חוץ מאיפה שיש איזושהי חפיפה. אז באזור החפיפה אני פשוט מודדת את גודל השטח, זה בעצם חצי כפול 1, כפול הרוחב החפיפה. אז זה יהיה קונבולוציה במקום X, אוקיי? זה במקום שבו G גולש עד הנקודה שהראשית, האפס שלו נמצא על ה-X הזה. אז מה שאנחנו יכולים לראות, שאם אני אסתכל על פונקציית התוצאה, יהיה לנו לאורך ציר ה-X, כאילו אם אני זז על ה-X, אני אראה שאין לי חפיפה, אין לי חפיפה, אין לי חפיפה, ומתחילה לי חפיפה. החפיפה אומרת שהערכים של הקונבולוציה ילכו ויעלו, עד שהמלבן הזה, G, חופף למקסימום של ה-F, וזה יקרה כש-X שווה 1, ואז ערך הקונבולוציה יהיה חצי כפול 1, שזה חצי, ואז X, אם נמשיך לגלוש עם ה-G, אז ערך הקונבולוציה ילך וירד. Okay? אז איך תראה התוצאה? היא תראה בצורה כזאת. כמו כיפה כזאת. בדיוק, זה משולש, או פירמידה, או איך שתקראו לזה. בדיוק. החפיפה הולכת וגדלה עד נקודת המקסימום של החפיפה, ואז יש לנו חצי כפול 1, ואז יש לנו חפיפה שהולכת וקטנה עד מתי? עד ש-G עזבה את ה... עד ש-G בעצם בקורדינטה 2, זה אומר שאין חפיפה בכלל. היא עזבה את ה-F הזה לגמרי. זו דוגמה לרציף. אז לא צריך להבהיל אתכם, כי העולם הרציף והעולם הבדיד הם אותו דבר, חוץ משיש לנו כאן אינטגרל ואני מציירת את זה אחרת. אבל אנחנו עוסקים בעולם הדו-ממדי. אז בואו נעשה את הצעד הנוסף, שבו אנחנו לוקחים את הקונבולוציה ומעבירים אותה לעולם הדו-ממדי. אז עכשיו A דו-ממדי, B דו-ממדי. בדרך כלל B יהיה יותר קטן מ-A, לא חייב להיות, אבל בדרך כלל. תוצאת הקונבולוציה גם היא תמונה דו-ממדית, וכל קורדינטה XY בתמונה הדו-ממדית מתקבלת ממכפלה פנימית בין התמונה A לבין התמונה B, כך ש-B עבר שיקוף גם ב-X וגם ב-Y, והוא ממוקם כך שהקורדינטה הראשית X שווה 0, Y שווה 0 של B, יושב בדיוק על XY. בדיוק כמו שעשינו בחד מימד, רק שעכשיו אנחנו משקפים בשני הכיוונים, והפיקסלים שאנחנו גולשים עליהם, גולשים על כל הפיקסלים גם ב-X וגם ב-Y. אז נראה משהו כזה, אם זה המסכה B שלנו, אנחנו עושים שיקוף ב-X, שיקוף ב-Y, ואז אנחנו מטיילים על כל הפיקסלים, עושים מכפלה פנימית ומקבלים את התוצאה. אז בואו נראה דוגמה. אז נניח שזו המסכה שלנו, B, אני עושה שיקוף ב-X, עושה שיקוף ב-Y, קיבלתי את המסכה הזו.
עכשיו ניקח את התמונה, ואני אגלוש עם הפיקסל, והראשית הצירים כמובן מסומנת בעיגול, ראשית הצירים שלי כל פעם נחה על פיקסל אחר, אני עושה מכפלה פנימית, נניח ריפוד אפסים, ואני אקבל את התוצאה הזו. Okay? אז אני פשוט אגלול קדימה, בואי זה הולך לאט, הנה. Okay? וקיבלנו את התוצאה. Okay? דרך אגב, אתם יכולים לראות ש... טוב, לא משנה. אוקיי. אז זו דוגמה של תוצאה. זו הרחבה טבעית של חד-מימד לדו-מימד. טוב, זה רק דף שמסכם מבחינת המטלב, יש לנו פונקציית קונב 2 שמבצעת את הקונבולוציה, פול, רגע, מה אני רוצה לראות פה? כן. טוב, לא צריך לדבר על זה, כשנגיע לזה נדבר על זה. שוב, יש לנו את אותם פרמטרים פה, אתם רואים, יש השייפ, אני צריכה להגיד full, same או valid, כמו שדיברנו בחד-מימד, in a zero padding זה ה-default. same מחזיר לי output שהוא גודל התמונה, full מגדיל לי את התמונה, כך שאני כוללת את כל הפיקסלים שהם מושפעים איכשהו מהתמונה בתהליך הקונבולוציה, ו-valid מקטין לי את התמונה, הוא שומר לי רק את אותם פיקסלים שהושפעו אך ורק מפיקסלי התמונה, ולא קיבלו שום אינפורמציה מחוץ לתמונה. והפול זה הדיפולט. יפה. אוקיי, יופי. אז בואו נדבר קצת על כל מיני תכונות של הקונבולוציה. יש לנו כאן מסכה, שראינו אותה כבר, 0, 1, 0, או בדו-מימד זה 1 כש-x שווה 0, ו-0 בכל מקום אחר. אנחנו קוראים לזה פונקציית הדלטה, או מסכת הדלטה, או דלטה קרנל, או הדלטה של קרוניקר, יש לה כל מיני שמות, אבל הפואנטה היא שהוא 0 בכל מקום, ו1 רק כש-x שווה 0. זה גם במימד, רק כש-x שווה 0, y שווה 0, בראשית זה 0. וראינו כבר שזה האיבר היחידה של הקונבולוציה. אז אם אני לוקחת, ואם אני עושה קונבולוציה של A עם הדלטה, אני אקבל חזרה את A, בין אם זה חד-מימד או דו-מימד. מה קורה אם אני לוקחת עכשיו את המסכה ואני מזיזה אותה? אז במקום שיהיה לי דלטה X, יש לי דלטה X מינוס X0 ו-Y מינוס Y0. מה זה אומר? זה אומר שכש-X שווה 0, Y שווה 0, אז הערך הזה פה 0 ו-0 ואני אקבל 1. זאת אומרת, המסכה זזה להיות 0 בכל מקום, ו1 רק קורדינטה x0, y0. אז בואו נראה דוגמה. דלטה x מינוס 1, y מינוס 1, אומר שכש-x שווה 1, y שווה 1, אז אם זה ראשית הצירים, x שווה 1, y שווה 1 זה פה, תזכרו ש-y גדל לכיוון הזה, אז זה המסכה שהיא הזזה של המסכה הזו בכמה? ב-1-1. x גדל ב-1, y גדל ב-1. אז מה קורה שאני עושה קונבולוציה של A, תמונה, לא עם המסכה המקורית, אלא מסכה מוזזת. אז בואו נראה מה קורה. מה יקרה? זה עושה שיפט לכל הכל. זה עושה שיפט, בדיוק, נכון? אז אתם יכולים לראות שהמסכה, אוקיי, בואו נסתכל על זה, כשאני עושה קונבולוציה, אל תשכחו, יש לי שיקוף ב-X, שיקוף ב-Y, ובעצם אני מקבלת מסכה שהולכת לעשות מכפלה פנימית, כאשר האחד נמצא פה. אז כשאני יושבת על איזשהו פיקסל, נניח על 9, המסכה הזו היא כל 3x3, עם האחד פה ב5. אז ה5 הזה יורד ימינה 1. בעצם כל פיקסל ירד ימינה 1, ימינה ולמטה 1. אז אנחנו מקבלים ש1, 2, 4, 5 הם הפיקסלים שירדו למטה, ימינה ו1, ועם הריפוד אפסים נכנסו לי אפסים מבחוץ, הם פשוט גלשו פנימה. אם אני עושה ציקלי, אז הפיקסל שחסר לי פה הוא הפיקסל שהיה קודם כאן, שזה היה 9. לכאן ולכאן אנחנו רואים שאם אני עושה קונבולוציה עם מסכה מוזזת, התוצאה היא התוצאה המוזזת באותה הזזה. אז A קונבולוציה עם B מוזז, נותן לי את A קונבולוציה B מוזז. אז זו תכונה שהיא, הראינו אותה על דלטה, אבל בעצם זה מוכלל ישר לכל מסכה שהיא. אז בואו נראה איך זה עובד בתמונה. אז הנה תמונה,
זו התמונה המקורית, A, המסכה B, הגדלתי את זה מאוד כדי שתוכלו לראות, זה אמור להיות כביכול פיקסל בודד, אבל זה כמובן, פשוט הגדלתי את זה שתראו. אם אני עושה תמונה קונבולוציה עם B, אני מקבלת את התמונה המקורית שלי, אבל אם אני אזיז את ה-B כלפי מטה, אז אני מזיזה אותו פיקסל אחד למטה, תראו מה קרה לתמונה, זזה למטה. אוקיי? אז זזה. אז הנה דרך מאוד נחמדה לבצע טרנזקציה או הזזה של התמונה. אם אני רוצה להזיז את התמונה ב-TXTY, אז אני פשוט לוקחת מסכה, וב-TXTY אני שמה 1, ומפעילה את הקונבולוציה, ואפס, התמונה זזה ב1. אוקיי? מה זה השחור הזה פה שנכנס? זה פשוט הריפוד אפסים שהיה לי. Okay? אז בואו ניקח עכשיו את שתי תמונות האלה ונעשה להם קונבולוציה. עכשיו B הוא אותו גודל כמו A, אין בעיה, מבחינה מתמטית, מבחינת הביצוע, אין לי בעיה לעשות את זה. מה אתם חושבים תהיה תמונת התוצאה? פשוט A. מה זה? עוד פעם? אני פשוט לא שמעתי. A פשוט, אולי. אז כאן ראינו שאם אני עושה קונבולוציה עם פיקסל בודד, עם הדלטה אני אקבל A. אבל עכשיו אני אומרת, לא, אני לא רוצה דלטה, אני רוצה משהו אחר. אז רוב הסיכוי שאני לא הולכת לקבל ממש את A, אני הולכת לקבל משהו אחר. תנסו. מקבלים כאילו. סליחה. רק שנייה, ירדן, אני לא שמעתי? תמשיך. אולי זה יעשה קרופ? איציק, כן, מה? זה יעשה קרופ לתמונה וישאיר רק את הלבן? אני חושב שהוא יעשה את זה מדורג, כאילו A נשאר, כאילו באמצע נשאר לבן, ואחר כך כאילו זה יותר קרוב ללבן, יותר שחור, כאילו סוג של ממוצע. אתה צודק. זה, אם תזכרו את הדוגמה שנתנו בעולם הרציף החד-ממדי, עם ה-G וה-H והפונקציה שהיא בעצם מין מלבן, אתם זוכרים שהתוצאה הייתה פירמידה? אז בעצם אותה תופעה קורית פה, רק שכאן ה-G, התמונה הזו של פונקציה שהיא ריבוע כזה, או מלבן, זה בדיוק בכיוון ה-X וגם בכיוון ה-Y. אז מה יקרה? תקבל את הדבר הבא. בדיוק כמו ששקר, אתה אמרת את זה. נכון? מה קורה? אני לוקחת את המסכה הזו, משקפת אותה. טוב, שיקוף ישאיר לי אותה אותו דבר, אוקיי? הראשית באמצע. עכשיו אני מתחילה לטייל. כל הפיקסלים פה השחורים הם 0, אז הלבן הזה, כל עוד הלבן של B יושב על האפסים, האוטפוט יהיה 0. מתי מתחיל להיות לי ערך שונה מ-0? שה-B גולש מספיק קרוב לשטח הלבן של A, כדי שיהיה חפיפה בין הלבן של B ולבן של A. עכשיו, ככל שאני הולכת ומתקרבת למרכז, הערכים בחפיפה, החפיפה הולכת וגדלה, ולכן המכפלה של המספרים הולכת וגדלה. איפה יהיה המקסימום? ש-B יושב בדיוק במרכז של A, במרכז של המקל הלבן. בעצם קיבלנו אותה פירמידה כמו שהיה לנו באחד מימד, רק עכשיו בדו מימד מבט מלמעלה כאילו? בדיוק. אותו פירמידה שקיבלנו בכיוון ה-X בלבד או כיוון ה-Y בלבד, אנחנו מקבלים את זה עכשיו בשני הכיוונים. זה בדיוק אותו תרגיל שהיה לנו קודם. בדיוק. ויש לנו את הדוגמה הזו. מה אתם חושבים שיקרה לתמונה אם אני אעשה לה קונבולוציה עם המסכה הזו? אז כאן יש לי את המסכה שהיא בעצם צ'יט, רק ציירתי את זה קצת יותר גדול מהפיקסל הקודם, אוקיי? ממוצע 3-3, לא? נכון מאוד, נכון מאוד. ומה האפקט שנראה בתמונה? טשטוש. אז הנה התמונה. לא טשטוש, זה העלמת פרטים. האמת היא שהטשטוש גם מעלים פרטים קטנים, אבל האפקט הראשוני שאנחנו נראה, זה למשל הפינה החדה, היא תטושטש. עכשיו, הטשטוש הוא לא חזק במיוחד, אבל אני מקווה שאתם יכולים לראות את ההבדל בין שתי התמונות האלה. אוקיי? זו תמונה שהיא גם ככה די חלקה, אז הטשטוש בה לא ממש משנה. נכון, אז זה די טמטום מבחינתי שהבאתי את התמונה הזו. אז בואו נגדיל את זה לטשטוש קצת יותר חזק, ואז אתם יכולים לראות כבר את האפקט של הטשטוש, נכון? נכון, הייתי צריכה לקחת תמונה אחרת, למה לא לקחתי את לנה? לא יודעת. כן. בכל אופן, הנה המסכה, שקראנו לה average בהתחלה, אבל בעצם היא משתתפת כמסכה של קונבולוציה לכל דבר. ואנחנו מקבלים פה טשטוש. דרך אגב, אתם רואים את האפסים שנכנסו פה? שוב, זה בגלל שעשיתי ריפוד אפסים, אז הקונב 2 לקח את האפסים מבחוץ ועשה ממוצע של הפיקסלים בקצה עם 0. אז זה נעשה קצת יותר כהה פה בשפה.
וככל שהמסכה יותר גדולה, אז כאן יש פס של 0, אתם בטח לא רואים את זה, אני רואה את זה פה שהוא פס דק של 0, כן? אבל כשאני מגדילה, אז פתאום רואים יותר אפסים יחסית פנימה. כן? אז זהו. זה זהה, אבסולוטלי זהה לממוצע הרגיל, כאילו להריץ פילטר ממוצע, זה אותו דבר על התמונה? תגיד לי אתה, נניח אני יושבת פה על פיקסל כזה, ולפי ההגדרה שעשינו בהתחלה, לקחתי סביבה, נניח, 5 על 5, כן, סביבה 5 על 5, ועשיתי ממוצע, סכמתי את הפיקסלים וחילקתי ב-25. כן. עכשיו במקום זה, אני באה ועל כל פיקסל בסביבה הזו מכפילה אותו ב-1 חלקי 25. אז בדיוק אותו דבר. נכון? בדיוק אותו דבר. עכשיו תראו מה אני עושה. לקחת אחת תמונה, הנה היא פה. למה היא לא זזה היא זזה לכם? הנה. עכשיו. משהו התעכב פה. היא זזה. לקחתי את החתיכת תמונה, ועכשיו אני משקפת אותה ב-X, ואני משקפת אותה ב-Y. יפה. עכשיו אני עושה איתה קונבולוציה. איפה אתם חושבים יהיה לי את הערך הכי גבוה בתמונת התוצאה? על החלק שממנו לקחת אולי? האם כל החלק הזה יהיה בהיר? כש-B יהיה באמצע, כאילו במקום המקורי שלו ב-A, שם בגלל כל האחדים נופלים, או הלבן שזה הערך הגבוה, נופל באותו מקום שגבוה, כאילו. אז מקבלים את המקסימום שם. בדיוק. אז גם מירד וגם שקר אמרו נכון, אנחנו הולכים לאזור הזה, פה אני מצפה שיהיה ערך גבוה, אבל איפה הוא יהיה? בדיוק שהחתיכה הזו יושבת בדיוק במקום של התמונה המקורית. למה? כי אז כל הפיקסלים שהם 1 יושבים בדיוק על 1, וכל אלה של 0 לא יושבים על 1, אז שום ערך לא יורד, ואני מקבלת ערך מקסימלי. דרך אגב, הייתי צריכה לעשות את השיקוף, כי קונבולוציה עושה שיקוף חזרה. אז שיקפתי את התמונה, כדי שכשאני אעשה קונבולוציה הוא ישקף חזרה לצורה האמיתית. אז הנה האוטפוט, ובאמת אני רואה שיש פה את הפיקסל הכי בהיר בתמונה, הערך הקונבולוציה הכי גבוה. אבל אני רוצה שתראו, אתם רואים ודאי שיש הרבה נקודות שיש להם ערך יותר נמוך, אבל גם חזק, למשל הנקודה הזו. הנקודה הזו יושבת פה. עכשיו היא לא בדיוק התמונה המקורית שלי, אבל היא די קרובה. זאת אומרת, יש הרבה חפיפה. אז הרבה... אפשר לנצל דברים כאלה לסוג של pattern matching, לא? כאילו על תמונות בינאריות. אז זה באמת אחד הכלים ל-pattern matching. האמת היא שמה שאנחנו עושים באמת זה לא משתמשים בקונבולוציה, אלא משתמשים בקורולציה. כי למה? אני אקח חתיכת תמונה, ואז אני לא צריכה לשקף אותה בכלל. כן? אז אני יכולה ישר לעשות קורולציה. אני שמה בסוגריים, למה אנחנו לא עושים באמת קורולציה? אנחנו עושים קונבולוציה, כי קונבולוציה אני יכולה לחשב הרבה יותר מהר מקורולציה. אז עדיף לי לעשות את השיקוף על הפאטרן שלי ולהפעיל קונבולוציה. אבל התהליך הוא בדיוק אותו דבר, אני מחפשת איזושהי תבנית בתוך התמונה, בואו נעשה לה קונבולוציה, ואיפה שיש לי ערך גבוה, שם מצאתי אותה. Okay? אבל אתם רואים שיש כאן עוד אזורים שקיבלו איזושהי תגובה יותר נמוכה, אבל חזקה, מה? כי יש כאן חפיפה. אז בואו נעשה בדיוק מה שאתה אמרת, אירד, ובואו נעשה pattern matching. זאת אומרת, אני רוצה למצוא את החתיכה הזו של התמונה, בתוך התמונת דרגות אפור הזו. שאלה על קודם, למה שקונבולוציה תהיה יותר מהירה? זה בדיוק אותו דבר. לא, אנחנו נלמד שאפשר בעזרת טרנספורם פורייר לעשות קונבולוציה יותר מהירה. אז כרגע אנחנו עושים את זה עם אלגוריתם פשוט, הולכים פיקסל פיקסל, עושים מכפלה פנימית, וקורולציה וקונבולוציה נותן לנו את אותו דבר. אבל בעצם בגלל הקומוטטיביות של קונבולוציה, אני אוכל לעשות, בעצם, אני אוכל לעשות אחר כך בעזרת טרנספורם פורייר, בלוג אין פעולות, או אין לוג אין פעולות ולא אין בריבוע פעולות. אבל נגיע לזה. סבבה, אז לקחתי חתיכה, שמתי אותה בחוץ, עשיתי שיקוף ב-X, עשיתי שיקוף ב-Y, ועכשיו אני עושה קונבולוציה. איפה אני מצפה שיהיה ערך גבוה? כמו שעשינו קודם, כשהמרכז של ראשית הצירים של המסכה יושבת בדיוק על המקום שלה הנכון בתמונה. אני מצפה שזה מה שיהיה ערך גבוה. בואו נפעיל את זה. מה קרה? אני רואה שדווקא האזור הזה יש את הערך הכי גבוה, זה בכלל לא אזור שאת... נכון שיש פה אזור ערכים גבוהים, אבל פה זה עוד יותר גבוה. מישהו יכול לנחש למה? בגלל הבהירות של שניהם.
קיבלת את רוב הבהירות בצד שמאל. בדיוק. אז מה יש לנו פה? כאן יש לנו נניח ערך מאוד גבוה, נניח 200. ופה, בואו לא נניח שיש לנו 0, יש לנו 5, אוקיי? עכשיו, כשהוא יושב במקום הנכון, אז ה-200 מוכפל ב-200, וה-5 מוכפל ב-5, וזה ערך מאוד גבוה יחסית, ואני מקבלת ערך צבע בהיר פה, output בהיר בקונבולוציה. אבל כשאני יושבת באזור בהיר, אז גם ה-5 הזה מוכפל לא ב-5, אלא מוכפל ב-200. אז הערך יהיה עוד יותר גבוה. ולכן כאן אני אקבל ערך גבוה. למה זה לא עבד? למה זה עבד לנו כל כך טוב קודם? כי קודם החלק הכהה הזה היה 0. כשהוא 0, אז הוא יושב פה, הוא לא יושפע מהבהירות של התמונה. זה למה אני אמרתי את זה על תמונות בינאריות ספציפיות. אז אתה צדקת ב100%. בדיוק. תמונות בינאריות זה עובד מצוין. בתמונות שהן דרגות אפור, אנחנו צריכים להיות זהירים. עכשיו, זה לא שאי אפשר לעשות את זה, אנחנו נראה בהמשך, שמה שאנחנו נעשה קונבולוציה מנורמלת, אנחנו נעשה תהליך של נרמול של התמונה והמסכה, כדי שהיא בכל זאת תוציא לנו ערך גבוה פה ורק פה. Okay? זאת אומרת, בעצם שבאמת תמצא את האזור הנכון של התבנית. אבל נעשה את זה בהמשך. אז תמיד תזכרו שהתהליך הקונבולוציה פה באמת מסתכלת על הצבעים, והיא מאוד מושפעת מאזורים בהירים. ואני חושבת שזה... השאלה לפני? מה? השאלה לפני? כן. בשקופית הקודמת. אני מבין את החשיבות של לעשות את השיקוף, אבל למה פה אם רצית לעשות pattern matching שאת שיקפת את זה פעמיים? אז שוב, אם אני משתמשת בקונבולוציה, אז אני צריכה לקחת בחשבון שהאלגוריתם, מה שהוא לא יהיה, הפונקציה הזו, היא הולכת ועושה שיקוף ב-X ושיקוף ב-Y. עכשיו, אם אני רוצה שזה בדיוק אחד על השני, בדיוק כמו שעשינו בבינארי, אבל גם פה אני רוצה שזה יהיה אחד על השני, אז אני חייבת לעשות קומפנסציה על זה שהוא הולך לעשות לי שיקופים ב-X וב-Y. אז אני משקפת קודם ב-X וב-Y, ושולחת לפונקציה תבנית שהיא משוקפת. והוא כבר ישקף לי את זה חזרה. ואם היית עושה פה את הקורלציה? אבל כן, אם אני קוראת לפונקציית קורלציה, אז אני לא צריכה לשקף, אני אקח את הפונקציה כמו שהיא, את החתיכת תמונה כמו שהיא, ואני אשלח לה, אני לא אצטרך לעשות את הקומפנסציה הזו. ואת עדיין תקבלי את התשובה יותר טובה ממה שקיבלת פה, אם היית עושה קורלציה. מה אתה אומר? האם אני אקבל תשובה אחרת או אותה תשובה? בגלל שזה בערך אותה פעולה, אז נקבל את אותה תשובה, אבל זה נראה כאילו שאם את תסובבי את זה, אז תקבלי את הערך מקסימום דווקא כן במקום שרצית לקבל. האמת היא שלא, שאני אקבל בדיוק את אותה תשובה, כי זו אותה פעולה. זאת אומרת, הפעולה קורלציה עושה בדיוק אותו דבר, רק לא עושה את השיקוף לפני כן. אז היא תיקח את התבנית הזו ותרוץ על כל הפיקסלים ותעשה מכפלה פנימית. הקונבולוציה תעשה שיקוף לפני, שיקוף אחרי, ואז תעשה את המכפלה הפנימית. אבל אני שיקפתי מבחוץ, אז בתוך הקונבולוציה הוא כבר שוב הולך עם התבנית האמיתית. אוקיי, התבלבלתי בהפחתה בהם, נגיד, אבל לא משנה, סבבה. אוקיי, אז נקבל בדיוק אותו דבר, אם נעשה קורלציה או קונבולוציה עם שיקוף התבנית לפני כן. ועד עכשיו אנחנו דיברנו 3-3, 5-5, 9-9, אבל אף אחד לא מכריח אותנו להישאר בסביבה ריבועית, ולפעמים יש יתרון לעבוד לא בסביבה ריבועית, לא במסכה ריבועית, או שכנות ריבועית, אלא מוערכת. למשל, כאן אני מסתכלת על התמונה, ואני רואה שיש לה רעש מלח פלפל, אבל אני רואה שהתמונה עצמה היא מורכבת מאלמנטים שהם מוערכים. אז אם אני אעשה 5/5, נניח ממוצע, אז אני רואה באמת שהנקודות פה, הרעש די נמרח, אבל תראו מה קרה לשפות. השפות נעשו מאוד מטושטשות. אז מה נעשה במקום זה? ניקח מסכה שהיא 13/2, ואז הרעשים גם כן ייעלמו, אבל אתם רואים הפסים, השפות של המקלות, של הגדר, נשארו חדות. כן, כאן למעלה הרסתי את הגדר, אבל החלק הזה שמר לי על השפה. למה? כי לא תשתשתי בכיוון הזה, לא ערבבתי את הצבעים בכיוון הזה, ערבבתי רק בצבעים בכיוון הזה, וקיוויתי שכל מה שצבע בהיר יתערבב עם הבהיר, והכהה יתערבב על הכהה, ושמרתי על השפה החדה. אז שוב, אנחנו תמיד צריכים, זה בידיים שלנו לבחור גם את המשקולות, אבל גם את צורת השכנות,
ושווה לנו תמיד להסתכל בתמונה ולבחור את הפרמטרים הנכונים עבור הכלי הזה. במקרה הזה, הפרמטר הנכון של הסביבה היא סביבה מעורכת ולא ריבועית. Okay? אנחנו נעצור פה. תן לי לראות שאין שום דבר חשוב. כן, בואו נעצור פה. נעצור פה ונמשיך ביום שני שבוע הבא. אלא אם כן יש שאלות או בקשות? יש לי שאלה ממש קטנה, אם אפשר לחזור 2 שקופיות אחורה? כן, את זה. לא, עוד אחד, לא, כן, את זה. יש אפשרות, לא יודע אם זה כמה שימושי, אבל נגיד למצוא נגיד תמונה שהיא חלק מתמונה מקורית, לחפש את הפיקסל עם הערך של סכום הריבועים של הפיקסל, נגיד יש לי תמונה שהיא חלק מהתמונה המקורית, ואחרי שעושים את הקונבולוציה לחפש אם יש פיקסל עם ערך שהוא סכום הריבועים של התמונה החלקית. לא יודע כמה זה שימושי. אז לא הבנתי, אתה אומר, אני קודם כל... בוא נגיד במקרה הזה, הם לוקחים את התמונה, כן, ועכשיו מכפילים, אני חושב שאת המרכז בתמונה המקורית יהיה שם ערך של הפיקסל, הוא סכום של הריבועים. לא, הוא לא יהיה סכום של ריבועים, הוא יהיה סכום של המכפלה הפנימית, בין המסכה הזו לבין כן. שכל פיקסל סכום הריבועים של הפיקסלים. כן, אתה צודק, נכון, זה מה שייצא. אבל לא יודע כמה זה שימושי, כאילו, זה לא נראה. ופה, מה שאתה אומר, יהיה לי סכום ריבועי, יהיה לי ערך הרבה יותר גבוה. כן, במרכז. יכול להיות, לא יודע, כן, אתה צודק. זאת אומרת, אתה צודק, וזה אפשרות, ואפשר לעשות את זה. אנחנו בדרך כלל לא עושים את זה, כי, אני אגיד לך מה הסיבה, כי בדרך כלל אנחנו לא מוצאים בדיוק את התבנית. אנחנו מוצאים משהו שהוא די קרוב, אולי עם קצת רעש, אולי קצת שונה, אז אני לא בדיוק אקבל את ערך הממוצע הריבועי פה, בנקודה הזו, כן? נקבל משהו קרוב. אז אתה אומר, טוב, אז נקבל משהו קרוב. אז בואו נחפש משהו שהוא מתנהג כמו זה, פחות או יותר. והשיטה שאמרתי שאנחנו עושים איזשהו נרמול למסכות האלה ולתמונה, כאילו לוקח את זה בחשבון. הוא בא ואומר, אני רוצה לראות האם הערך שאני אקבל פה הוא ערך שמתאים לצורה של התבנית שלי. זה קצת יותר גמיש, זאת אומרת, זה לא לבוא ולהגיד, אני רוצה בדיוק את ריבועי הפיקסלים, כן? זה נותן לי קצת יותר תזוזה. אבל אתה צודק, באמת, אם זה היה מדויק פה, הערך הזה פה הוא בדיוק ריבוע הפיקסלים, כן, צודק. דרך אגב, אף אחד לא אמר פה, ואני מאוד שמחה שלא אמרו את זה, כי בעצם כשאני מכפילה 256 ב-250 פה, אני מקבלת מספרים מאוד מאוד גדולים, אז זה מעבר לתחום 256. אבל אני מקווה שאתם מבינים שמתמטית אין לי בעיה עם זה. אם אני ארצה להציג ממש את התמונה של הקונבולוציה, אני צריך להכניס אותה לתוך התחום של דרכו תהפוך. אבל מתמטית אני בדיוק אקבל את ריבועי הפיקסלים, בדיוק כמו שאתה אמרת שם. אבל פה את כן מציגה את זה, אז איך עשית את זה? כאילו קיבצת את זה? אני קיבצתי את זה, כן. אוקיי, יש לי גם כמה שאלות, אם הוא סיים לשאול. שקר, סיימת? כן. על דברים שאמרת כאילו יחסית, כאילו באמצע, בהתחלה, זה בסדר שאני אשאל עכשיו, או ש... נכון, כאילו היו כמה שיטות לרפד, נגיד לרפד באפסים, נגיד לעשות שיקוף, כל הדברים האלה. אז כאילו עניין אותי למה אין שיטה שלוקחים את הערך האחרון הכי ימני לצורך העניין, ומרפדים בו, ולא באפסים. האמת היא יש, כן, אפשר גם את זה. אני נתקעתי בזה כמה פעמים שאנשים עשו את זה. זה כאילו במקום לרפד באפס, אנחנו מרפדים במה שיש בהמשך. כן, יש את האופציה הזו גם. אבל זה לא שימושי מאוד. היא לא... גם השיקוף הוא לא כל כך שימושי, לא באמת משתמשים בזה. זאת אומרת, בדרך כלל אומרים, טוב, בוא נרפד באפסים, או נרפד אם נעשה ציקלי את התמונה. כאילו, נרפד אם התמונה חוזרת על עצמה. כל שאר הריפודים הם לא באמת משתמשים בהם. אפשר להשתמש בהם, אבל לא באמת עושים את זה. אוקיי, ויש לי עוד שאלה יחסית ממש בהתחלה על המדיאן והחציון.
אז כאילו, החציון לא כל כך ברור לי אם זה, אמרת כאילו את המושג מרכז מסה, ואז כאילו זה כאילו אם זה מרכז מסה, או שזה פשוט את מסדרת את הערכים בשורה, ולוקחת כאילו אם יש 9, אז לוקחת את מקום 5. אז זהו, אז מרכז מסה זה כשאני רוצה לעשות את ממוצע ריבועי המרחקים. זה בעצם, המרכז מסה זה בעצם ממוצע. Okay? החציון הוא לא ממוצע, הוא אותו ערך שיושב באמצע הסדרה. אז בפועל, כשאנחנו עושים חציון, אנחנו לוקחים את המספרים וממיינים אותם, ולוקחים את האמצע. כמובן יש את השאלה אם זה זוגי, מה הפונקציה עושה. זה חציון כרגיל ולא כאילו סתם מרכז מסה עלה שם, כאילו זה לרגע בלבל אותי, אוקיי? לא, אז זהו, מרכז מסה זה שונה מאמצע, מהחציון, כן? כן, ברור. ובמקרה של החציון, כאילו אמרנו שזה מנקה קצת את הרעשים של המלח פלפל, השאלה אם זה היה נגיד רעשים כאילו שהם לא בקצוות, נגיד 100 ו-150, זה גם היה מנקה או שפחות? שאלה מצוינת. התשובה היא כן, הוא היה מנקה, והוא עובד על אותו עיקרון, זאת אומרת, הוא יושב על פיקסל ואומר, רגע, הוא שונה מכל הסביבה. לא אכפת לי במה הוא שונה בעצם, כן? אז אם כל הסביבה היא 100 והוא 102, אז הוא יוחלף ב-100. כן? אז זה שזה, הצבע של הרעש פחות אכפת לי, אני פחות אראה את זה בעין כמובן, אבל ה-0.250 רואים את זה חזק בעין, אבל אם הוא שונה מהסביבה, הוא מבחינתי רעש והוא ייעלם. אז כאילו, אבל אם זה נגיד היה כאילו רעש בצבע של הסביבה, אז כאילו זה נכנס לבעיה? סבבה. נכון, בדיוק. אוקיי, תודה. זה דרך אגב גם נכון, אם אני בסביבה שהיא מאוד בהירה, אז הרעש הלבן יכול להיות לא יימחק. כן. תודה. יש עוד שאלות? כן, אני יכול לשאול רגע משהו? כן. לא הבנתי רגע רק בקונבולוציה, איך זה עוזר לנו לנקות רעש מתמונה? מה בדיוק כאילו השימוש שלה בתוך כל זה? אנחנו עוד לא הגענו לזה, כן. אז איך אני מתייחס אליה כאילו כרגע? פשוט היא נותנת לי סוג של מיפוי? כרגע זה כלי, זאת אומרת זה כלי שאתם תראו שאנחנו נבחר מה לשים במסכה. אז למשל כבר ראינו כאן דוגמה אחת, שאני בוחרת חתיכה של תמונה ושמה אותה כמסכה שלי. המטרה פה זה למצוא אותה בתמונה. אבל אם אנחנו עושים למשל שליש, אז זה תהליך שעושה ממוצע. מה נעשה עם הממוצע? אנחנו צריכים עוד איזה 4-5 שקפים, בטח נדבר על זה ביום שני. אז כאילו, כל הרעיון הוא פשוט... השאלה אם כאילו כל הרעיון הוא פשוט לדעת איך לקחת את התמונה הנכונה, ואיך לקחת כאילו את הארטיפקט, לא את הארטיפקט, את המסכה הנכונה. מסכה הנכונה, כאילו איך שאנחנו מתייחסים איתה. נכון, והקונבולוציה תיכנס לנו לכל מיני דברים. אם חלק מכם שמעתם על neural networks, על רשת נוירונים עמוקה, אחד מהמשפחות של רשת נוירונים נקראת convolution neural networks. למה? כי הנטוורק הזה, המערכת, המספרים שמחושבים בתוך הרשת הזו, היא בעצם מבצעת קונבולוציה. Okay? אז הקונבולוציה הזו, אתם לא תוכלו להיעלם ממנה, לא תוכלו לברוח ממנה, כי she's here to stay, היא תופיע לנו הרבה פעמים לאורך הקורס, והיא גם תופיע, כשתעשו למידת מכונה ודיפ, תתקלו בקונבולוציה. אז כרגע זה כלי, אבל אם נהיה חכמים, נוכל להשתמש בכלי הזה לכל מיני דברים, על ידי זה שאנחנו נבחר מה נשים במסכה. אז הקונבולוציה כאילו היא למעשה כלי שהוא רחב יותר, כאילו אני יכול להשתמש בו לכל מיני סוגים שונים של מה שאני רוצה, או שנגיד היא נותנת לך מידע על, לא יודע, גווני האפור, או על מיקומים, או משהו כזה גם. גם. או שהיא פשוט כאילו כלי, אתה יודעת, שאת טוענת עליו פשוט במידת הצורך ובמידת העניין. לא, אנחנו נגדיר כמה סוגים של כלים, מסכות ספציפיות שישרתו אותנו, כן? לעשות ממוצע זה אחד מהם, לעשות pattern matching זה אחד אחר, למצוא אלמנטים בתמונה בינארית זה סוג אחר. אז בשיעור הבא, אני מקווה שכבר נגיע גם לחלק השני, ששם אנחנו לא מוצאים תמונה החוצה, אלא מוצאים אלמנטים מתוך התמונה החוצה, על ידי קונבולוציה. הבנתי אותך, אוקיי, תודה רבה. עוד שאלות? טוב, אז אנחנו נסיים פה,
ונגיד לכם סוף שבוע נעים. ונתראה